יודעים היום איך לעשות כביסה? לא, לא, לא. האמת היא שיובל אמר לי ממוצע 76. אמרתי, בסדר, חשבתי קצת גרוע, לפי התגובות שלכם, זה נורא, וזה. אז כנראה שהיו כאלו שהצליחו לפתור את המבחן. אני יודע שיש כאלו שלא הצליחו, אבל... חמש נקודות בו, אימנו, היה בנו? אימנו, זה לא הגיוני שיש חמש. מה זה? זה לא הגיוני. זה לא חמש. זה גם הייתה. אתה יודע שזה גם הייתה. בדרך כלל זה כזה, אתה יודע, זה היה גישי. עכשיו לטובה, אני מולדת. היה בנו? כן, כן, הממוצע בהתחלה היה 71, שזה גם סביר בשביל בוחן ראשון במכניקה, זה... אבל יאללה, זה היה עוד בוחן? היה עוד בוחן? לא, כאילו בוחן, בוחן, בוחן אמצע. אז אמרתי, בוא נוסיף עוד 5 נקודות. למה לא 10? מה? למה לא 10? למה לא 10? בסדר, טוב, אז כתבתי לכם. כתבתי לכם, חלק מכם דיברו איתי, אתם מוזמנים כאילו גם לשאול שאלות מה לגבי... יש כאלה שבאו לבצע בוחן שאלו אותי מה זה אומגה, אז אני מניח שלא כולם התכוננו כמו שצריך, אבל בסדר, תמיד יש איזו ודאות, יכול להיות שיש גם כאלה שהתכוננו טוב ולא הצליחו, זה גם קורה. מי שרוצה, יש את הבוחן השני שחלקכם עשיתם, אז מי שרוצה יכול, אני אשלח לכם אותו במייל, אז אתם יכולים לשבת שעה ולבדוק, כאילו לעשות לעצמכם איזשהו סוג של מועד בית כזה. לא, אני לא אבדוק את זה, אבל אם אתם רוצים לראות עוד בוחן, אז יש עוד אופציה. אוקיי? זהו. טוב, בסדר. שאלות לגבי החומר? שאלות לגבי הבוחן? לגבי הפתרון של הבוחן? הסתכלתם על הפתרון. אחרי שראיתם את הפתרון, זה היה ברור מה הלך שם? כן? לא? מה זה? שלחתי במייל. כן. כן? לא? בסדר? אני חושב שהחלק המהותי שם בשאלה זה היה שאני נתתי לכם בעצם את הרכיב הרדיאלי של החיכוך, אז את הרכיב המשיקי אתם צריכים לגזור פשוט מ... כן, פשוט מתוך ה-F שווה ל-MA, נכון? זאת אומרת, אתם יכולים לחשב את התאוצה, אז ככה מחשבים את הביטוי המשיקי. בסדר? טוב. אוקיי, אז בואו נתחיל, בואו נמשיך. אוקיי, אז אנחנו רוצים עכשיו לעשות, זה בעצם סוג של המשך של הנושא של שימור תנע. אוקיי, שימור תנע, ואנחנו רוצים לדבר על מופיע ממה שהמשתנה. זה הנושא שאנחנו נדבר היום, ואז נדבר על שימור אנרגיה. זה הנושאים שאנחנו מדברים עליהם היום. אני רוצה להתחיל מאיזשהו מבוא קצר, לא חייבים לכתוב את זה במחברת, אבל אני רוצה שתראו את זה. אני מניח שראיתם את זה פעם, אבל זה חשוב לי פה, אז אני רוצה שתסתכלו, שתראו את זה כבר עכשיו. אז אני רוצה, פה יש לי איזה מבוא, בסדר, מבוא קצר, שוב, לא חייבים להתיק, זה לא ממש מהחומר של הקורס, אבל זה כן יעזור לי, כי אנחנו נפגוש את הביטויים האלו בקורס, אז אני רוצה שתזכרו את זה. אני רוצה להזכיר לכם מה ההגדרה של נגזרת של מכפלה, בסדר? אז אתם כולם יודעים שאם נגיד יש לי פונקציה f ופונקציה g, בסדר? נגיד f של t ו-g של t, אוקיי? אז אם אני גוזר את הביטוי הזה, כן, אני גוזרת בזמן, מה הביטוי? כן, זה f dot g, נכון? ועוד g dot f. בסדר, זה הביטוי שאני גוזר, זה אתם מכירים, אבל אני רוצה שנראה את זה ממש עכשיו פעם אחת לפי הגדרה, אוקיי? אני רוצה להוכיח את הזהות הזאת. בסדר, שוב, זה לא מהחומר, אבל מי כבר ראה את ההוכחה? לא? אוקיי. מה? עוד לא. בסדר, יפה. אז בואו נראה את ההוכחה. אז מה ההגדרה של נגזרת של מכפלה? זה בעצם לחשוב בצורה כזאת. זה חשוב לי כי אני רוצה שאתם כבר תתחילו לחשוב
על, על הביטוי כזה בצורה כזאת. יש לי כאן למעשה פונקציה חדשה שהיא f כפול g. אז בואו תנסו לכתוב במחברת את ההגדרה של f של t, g של t נגזרת. אני רוצה שתכתבו את זה פה, כמו limes delta t הולך ל-0 של מה? משהו חלקי משהו. אוקיי? בואו תנסו למלא, מי שרוצה. תנסו, כן. אה, אתה רוצה להגיד? אוקיי, כן, תגיד, כן. f של x ועוד h, או, אגמה. ועוד d. אוקיי. ועוד כפול g. לא, אז שוב, אז תחשבו על זה בצורה כזאת. יש לי כאן פונקציה חדשה, כן? אתם יכולים לדמיין את זה כאילו שזה פונקציה h של t, שהיא פונקציה במכפלה. איך אני מגדיר נגזרת? אני אומר, תיקח את הפונקציה בזמן t ועוד delta t, פחות ערך הפונקציה בערך בנקודת t. אבל מהי הפונקציה שלי? f כפול g. זאת אומרת, מה שאני צריך זה למעשה f של t ועוד delta t כפול g של t ועוד delta t, אוקיי? טוב, א', אני מגמרי פה המקום, מינוס, כן? f של t, g של t. בסדר, תסלחו לי פה על ה... משהו כזה. בסדר, אתם מבינים. אוקיי? זה הרעיון. זאת אומרת, אני מסתכל על כל הפונקציה בזמן t ועוד delta t, פחות כל הפונקציה בזמן t. אוקיי? וכל זה אני מחלק בדלתה t. אוקיי, זה פשוט הגדרה שנגזרת. עכשיו, איך עושים את ההוכחה? אז כדי לעשות את ההוכחה, קודם כל, צריך משהו קצת יותר גדול, אז כותבים את זה בצורה כזאת, כן, אני אכתוב את זה ככה, דלתה t, אז יש לי פה ככה, f של t ועוד דלתה t, g של t ועוד דלתה t, פחות f של t, g של t, ואז מה שאני מוסיף, כאן פשוט הטחתי מה שהיה לי, וכאן נכנס לדבר החדש, אני מוסיף ומחסיר קבוע. אני מוסיף, לא קבוע, אני מוסיף ומחסיר אותו דבר, נכון? אם אתם לוקחים ביטוי ומוסיפים A, מורדים A, זה כבר לא משנה מה A. לא משנה מה way, אתם מקבלים בדיוק אותו ביטוי. זאת אומרת, מה שאני מוסיף פה, אני מוסיף פה פלוס F של T ועוד דלתה T כפול G של T, פחות F של T ועוד דלתה T כפול G של T. אוקיי? הבנתם מה שעשיתי? הוספתי משהו והורדתי משהו. אוקיי? לכן הביטוי נשאר אותו דבר. כן? אוקיי. עכשיו יש לי כאן ארבע איברים, אני רוצה עכשיו לחבר אותם בזוגות. אז אני אחבר אותם בזוגות, מה שאני אקבל זה ככה. אני אקבל, בוא נסתכל על, אני אקח את הראשון, אני אקח את זה ואת זה. אז יש לי פה בעצם f של t ועוד delta t, שמכפיל מה? תגידו אתם. G של T ועוד דלתה T, כן? פחות G של T, נכון? כן? שימו לב, אני פה חלקי דלתה T, ועוד? כן, ועוד, עכשיו אני אקח את זה ואת זה, אז יש לי פה G של T, שמכפיל מה? F של T ועוד דלתה T, פחות F של T, כל זה חלקי דלתה T, בסדר? עכשיו שימו לב שגם חילקתי את זה בצורה כאילו של שתי מנות, בסדר? זה אתם יודעים לעשות, זה פשוט האלגברה, כן? אוקיי, אז עד כאן לא עשיתי כלום, זה פשוט כתבתי את זה מחדש, סידרתי את האיברים בדיוק. עכשיו אני אשאיף את דלתה T לאפס, מה אני מקבל? אתה יכול קודם לפתוח את זה, לעשות G של T ועוד G של T. ואז אתה מצמצם לך G של T, ואז אתה מצמצם לך את הדלתה T. רגע, לא יצא נכון. למה אתה לא פשוט הפכת זה מה שאני עושה עכשיו, בדיוק. אז עכשיו אני אומר, יש לי פה למעשה, עכשיו אני מסתכל על הגבול של דלתה T הולך לאפס. דימס, דלתה T הולך לאפס. אז מה זה F של T ועוד דלתה T כאשר דלתה T הולך לאפס? זה פשוט F של T. מה יש לי פה בתוך הסוגריים? זה בדיוק G דוט, בסדר? של T. כן? ועוד G של T. כפול f של t, אוקיי? בסדר, הוכחה, סיום, משל. אבל באחד מהם זה כאילו f של t ועוד דלתה t. כן, זה f של t ועוד דלתה t, אבל בגבול שדלתה t הולך לאפס, f של t שווה ל-f של t ועוד דלתה t. אוקיי? עכשיו, אתה צריך להיזהר, כי פה לדוגמה, בגלל שאתה עושה 0 חלקי 0, אז אתה צריך להגדיר נגזרת. אם יש לך פשוט f של t, אוקיי, זהו. אז זה מה שחשוב לי שתראו את זה, כי פשוט עכשיו אנחנו נפגוש אותו. אז זהו, עכשיו אנחנו מדברים על תרגילים עם מסה משתנה. מסה משתנה. אוקיי? אז מה זה תרגילים עם מסה משתנה? אז ספציפית,
תדמיינו לעצמכם טיל סילון, אוקיי? מה זה טיל סילון? זה משהו כזה שבמודל שלנו יש כאן איזשהו דלק בתוך הטיל, ומה שהוא עושה הוא הדלק מביר את הדלק, השריות של הדלק נפלטים למטה, ובצורה כזאת הטיל עולה למעלה. אוקיי? הוא לא משתמש בחיכוך, זה לא כמו מטוס שהוא סוג של מעברר כזה שדוחף את האוויר אחורה ועולה קדימה, אלא זה הדלק עצמו שנדחף למטה וזה מוזר לטיל להתרומם. בסדר? ברור? אוקיי, זאת בעיה חד ממדית, ואפילו עבור המקרה הכי פשוט אנחנו אפילו נזניח כרגע G, נניח ש-G שווה ל-0. אוקיי? זאת אומרת, אני מזניח את כוח הכבידה. מה? זה ציור, קשקוש. אוקיי? אנחנו נזניח את כוח הכבידה. אז עכשיו, מה שאנחנו רוצים זה בעצם... יש עליו שתי כוחות? מה? יש עליו שתי כוחות, החצים זה כוחות יענו? לא, זה המהירות. יש פה דלק שיורד למטה, בסדר? והוא עולה למעלה. אז מה שאני רוצה, מה נתון לי? בעצם נתון לי פה איזשהו M של T. אוקיי, אנחנו נראה למעשה שהאמת היא שמה בדיוק הביטוי M של T זה לא משתנה, שזה מאוד יפה. אז זה נתון, זאת אומרת, המסה משתנה, למה המסה משתנה? כי... דלק... אוקיי, בסדר גמור. מה שעוד נתון לי זה, נקרא לזה V0, בוא נקרא לזה U, בסדר? U, אוקיי? U זה המהירות שהוא פולט את הדלק למטה. אוקיי? זה המהירות של הדלק. מהירות של הדלק. אבל תזכרו... אנחנו מדברים על המהירות של הדלק, תזכרו שכמו שעשינו בתרגיל הקודם בשבוע שעבר, אתם זוכרים לפני הבוחן, היה מישהו שעומד על הגלה, גם היה לכם תרגיל בית כזה, שהוא לוקח אבן וזורק את האבנים, ואמרנו מהירות, ה-U הזה, קראנו לו U בפעם הקודמת, הוא ביחס למהירות של העגלה. אוקיי? לכן U זה לא המהירות של הדלק עצמו, זה המהירות של הדלק ביחס לטיל. אוקיי? אז כאשר הטיל הוא כבר בתנועה, אז אנחנו נראה שיש לזה השפעה מסוימת. אוקיי? בסדר? הבנתם מה שאני אומר פה? כן. אוקיי, מצוין. זהו, מה שמבקשים ממני זה לחשב, אוקיי, תרגיל, לחשב את V של T. זה מה שאני רוצה לחשב. זאת אומרת, מהו המהירות של ה-T כפונקציה של הזמן. אוקיי. בדיוק, אז מה שאנחנו נשתמש פה, היות ואין כוחות חיצוניים, בסדר? למה? כי הנחתי שהכוח החיצוני הוא 0, אני אוכל להשתמש בשימור טנר. גם אם יש כוחות חיצוניים, אפשר עדיין להשתמש בשימור טנר, כשאתם זוכרים ש-P דעות שווה ל-G, סך הכל הכוחות החיצוניים. במקרה שלנו, הכוחות החיצוניים הם 0, אז ה-P דעות שווה ל-0. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו עושים שימור טנר בין איזשהו זמן כללי T לבין T ועוד דלתה T. אוקיי? זה הרעיון. ואז אנחנו נקבל כל מיני ביטויים של נגזרת. אז אני אומר דבר כזה, אני רוצה לכתוב ביטוי ל-P של T, ואני רוצה לכתוב ביטוי ל-P של T ועוד דלתה T. אחר כך אני אשווה אותם, זה יהיה בגלל שימור טנר. בסדר? אוקיי. אז מהו הטנר בזמן T? אז בזמן T אני בעצם מניח שיש לי פשוט את הטיל, המסה שלו יהיה פשוט M של T, אז מה יהיה הטנר בזמן T? זה יהיה פשוט... M של T כפול V של T. אוקיי, זה פשוט, זה קל. ה-P יישאר אותו דבר, אבל כדי לחשב את זה, אני כאילו חישבתי אותו בנפרד בזמן T, בזמן T ועוד T, ואז אני אשווה. אתה צודק שזה יהיה שווה לזה. אני גם עוזר לכם, כי בדיוק קיבלתי לכם תרגיל שבו יש כוח חיצוני, אז יהיה איזשהו הבדל בין T של T ו-P של T ועוד דלתה T. בסדר? כן? רציתי לשאול, כאילו, זה יהיה שווה גם, אם נכפיל לו המהירות, אז יהיה שווה לטנע של ה-T ועוד... לא משנה, בסדר. אוקיי, עכשיו, מה קורה ב-T ועוד דלתה T? אז מה שקורה זה שקודם כל המסה השתנתה, זאת אומרת, יש פה איזשהו חור מסוים, כן? כי המסה קצת השתנתה.
וחלק מהדלק, כן, זה הדלטה מסה הזאת, בסדר? זה המסה הקטנה של הטיל, אוקיי? בוא נקרא לזה M קטן, בסדר? M קטן זה בעצם, M קטן הוא המסה שנפלט בזמן דלטה T, בסדר? בזמן דלטה T נפלט איזושהי מסה. מה? כן, זה יהיה אינפיניטי זימן, כן? אנחנו נדבר על זה עוד דקה, אני פשוט בכוונה רוצה לסמן אותו ב-M קטן. ויש פה איזושהי מהירות למטה, שהיא מה? אז אני טוען שהמהירות הלמטה פה זה בעצם, מה? זה, אני רוצה לומר שזה V פחות U, אוקיי? זה המהירות שלו, אוקיי? זה V, V של T פחות U. V של T פחות U. זה הנקודה הכי קשה להבין אותו. קודם כל בואו נכתוב את הביטוי לטינה, ואז אנחנו בואו נדבר על למה זה הביטוי. זה U או U? מה? זה U או U? זה U. אוקיי? אז אני טוען שהטינה בזמן T ועוד דלטה T הוא מורכב בשני חלקים. יש T. M של T ועוד דלטה T כפול V של T ועוד דלטה T, אוקיי? זה פשוט הטינה של הטיל בלי הדלק, ועל זה אני צריך להוסיף את הטינה של הדלק, שהוא M כפול V של T פחות U. למה? אוקיי, קודם כל הבנתם, אתם מסכימים שצריך שני איברים? איבר אחד זה הטיל בלי הדלק, ואיבר השני זה הדלק. זה אתם מסכימים? אוקיי, אז החלק של הטיל בלי הדלק זה נורא קל, פשוט המסה כפול המהירות בלי הדלק זה קל. החלק היותר קשה זה החלק הזה, אז החלק הזה מורכב משתי חלקים. קודם כל המסה, בסדר, M קטן סימנתי אותו, זה החלק של הדלק שנפלט בזמן דלטה T, ואני צריך להכפיל אותו במהירות. אז עכשיו השאלה היא, מהי המהירות ביחס למערכת המעבדה, כן, המערכת שהיא עומדת שלא בתנועה, של הדלק שנפלט. אז אני טוען שבעיקרון זה אמור להיות, בצורה נאיבית הייתם אומרים מינוס U, אוקיי? מינוס U כי הוא נפלט למטה. אני סימנתי את הציר חיובי להיות למעלה, זה מוסכמה, זה לא בעיה. אז נאיבית הייתם אומרים, פשוט תכתוב מינוס U זה המהירות שלו. אני אומר, לא, U זה המהירות ביחס לטיל. זאת אומרת, אני מניח שהטיל הוא פולט דלק במהירות קבועה ביחס אליו. ולכן המהירות של הדלק זה לא, זה יהיה V פחות U. זאת אומרת, אני צריך להוסיף על זה, כן, זה מינוס U, שזה המהירות בתוך הטיל, פלוס אני צריך להוסיף על זה את המהירות של הטיל עצמו, אוקיי? תדמיינו לעצמכם שאם נגיד ש-U היה 0, כן, U היה, כדי להבין את הסימנים, מיד אני אענה לך, כדי לענות את הסימנים, תחשבו ש-U היה 0, אז מה הייתה המהירות של הדלק? של T. זה היה V, נכון? הוא בעצם ממשיך כאילו באותו מהירות. אם הוא היה, כאילו, אז לכן אתם יודעים שפה זה צריך להיות פלוס V ומינוס U כי הוא נפלט למטה. כן, מה השאלה? למה זה לא יהיה V, T ועוד דלטה? אוקיי, אז קודם כל זה לא כזה משנה. זאת אומרת, התשובה תהיה אותה תשובה אם אני ארשום V של T או V של T או דלטה T. ההנחה היא שבזמן T הוא נפלט. אני מסכים איתך לגבי הנקודה הזאת. למה? אולי אני אענה לשאלה עוד מעט, בסדר? בעצם אני אומר שאני רוצה להגיד שבי של T ובי של T ועוד דלטה T הם בערך אותו דבר, בסדר? אז בוא, אני אשאל עוד, אני רוצה לשים את זה כרגע בסימן שאלה, כי אני חושב שזו שאלה טובה. מה היה קורה אם הייתי רושם פה בי של T ועוד דלטה T, אוקיי? זה נשאיר את זה כרגע בסימן שאלה, בסדר? אני רוצה לטעון שזה לא כזה משנה, אבל אנחנו צריכים להיזהר, כי יש כל מיני דברים שכאילו, אתה יודע, אם T היה באמת אפס, זה לא היה עובד, אז כן. מה התשובה המדויקת? כאילו, האם... אז התשובה היא איפשהו באמצע. כאילו, האמת היא מה שקורה זה שהדלק לא נפלט בזמן T, לא נפלט בזמן, הוא מלך במהלך ב-T ועוד דלטה T. יש אינטיגרל כאילו משהו כזה. כן, היה צריך איזשהו מיצוע כזה בין V של T ו-G של T ועוד דלטה T, זה לא כזה משנה. כאילו, במודל הכי פשוט, אנחנו פשוט מניחים שבזמן T אני פלטתי דלק. אוקיי, זה הרעיון. כאילו, אני עושה את זה כאילו במנות כאלו. אז בזמן T פלטתי דלק, עכשיו אני נמצא ב-T ודלטה T. בסדר? כן. אנחנו לא שורפים את הדלק, באתי גם אמרת שהדלק קטנה. כן, אבל יש חוק שימור המסה. אז זה לא משנה, תשרוף מה שאתה רוצה, הוא צריך להישאר איפשהו. זה לא שדלק שרוף נעלם, הוא פשוט... החלקיקים של האטומים האלו הם עדיין נמצאים שם. הם צריכים ללכת לאנשהו. השריפה, כאילו השריפה, זה מה שנותן לי את האנרגיה, אנחנו נדבר על אנרגיה אומרת, שדוחפת את או יוצרת הכוחות שדוחפים את הדלק. כאילו, איך הדלק, מי דוחף את הדלק? זה הפיצוץ. פיצוץ גורם לדלק להתפלט.
אוקיי? אבל מה שאני אומר זה שבעצם זה הדלק עצמו, כאילו המסה של הדלק עצמה, זה מה שנותן לי את הטנה כדי להתקדם. אוקיי? זה הרעיון של טיל סילון. שהוא לא משתמש בחיקור. אתם רואים שאין פה חיקור. אבל המסה לא... מה? זה? מה זה? המסה כאילו לא... זה בתורת היחסות, פה זה לא למד, איינשטיין עוד לא נולד בתרגילים האלו. התיקון הוא תיקון קטן, הוא לא כזה משמעותי. אתה צודק שבאמת המסה קצת משתנה, כי יש פה שוויון במסה לאנרגיה וזה, אבל זה בקטנה. במכניקה קלאסית, אין פה, כאילו הדלק, יש שימור מסה, המסה לא יכולה להיעלם. אני אומר, מסה משתנה, הכוונה היא שחלק מהמסה עוזב אותי, כן? כמו הילד שזורק את האבנים, זה הרעיון, או פה אני פולט דלק, אבל הדלק לא נעלם, לא יכול להיעלם. בסדר? זה לא, מכונית לא עובדת ככה, בסדר? מכונית היא לא טיל סילון, זאת אומרת, זה שאתם פולטים את הגזים של הגזי פליטה מחוץ ל... זה, מחוץ של המכונית, זה לא מה שנותן את הדחיפה למכונית, היא עובדת בצורה אחרת. זה עובד עם חיכוך, כשיש חיכוך עם הרצפה, זה מה שעובד. אוקיי, בסדר. טוב, אז עכשיו, זהו, זה מה שכתבתי כרגע, אז עכשיו אני רוצה, מה אני הולך לעשות עכשיו? בדיוק, אני משווה את ה-P של T ועוד P של T ועוד את ה-T, למה אפשר לשוות P של T ו-P של T ועוד את ה-T? כי אין כוחות חיצוניים, ולכן, כאשר אין כוחות חיצוניים, אתן נשמע. אוקיי, אז בואו נשווה, אז אני מקבל בצורה כזאת, M של T. כפול B של T שווה, בסדר, זה המשוואה הראשונה, שווה המשוואה השנייה. M של T ועוד דלתא T, כפול B של T ועוד דלתא T, כן? ועוד M שמכפיל V של T פחות U. M הקטן זה לא M של T ועוד דלתא T פחות M של T. מה? אוקיי, מצוין. אנחנו מיד, אני... זה צריך להיות אבל פח. מה? לא, יש פה מינוס, כן? המינוס הזה הוא חשוב, כי הטנה הוא עורד למטה. טוב, יפה. אז בוא עכשיו, מה אני רוצה לעשות עכשיו? זה לא צריך להיות גם M הקטן מלטי. מה? ה-M הקטן, גם לא מולטי. ה-M הקטן הוא כרגע ה-M ממש קטן. כן, הוא יכול להיות פונקציה של הזמן. אני אדבר, חכה. אני אחרי עוד דלתא, כי יוצא עוד M. אני אגיע לשם, בסדר, אני אגיע לשם. אני אגיע להגדרה של M קטן, מה הוא M קטן הזה? מה אני רוצה לעשות עכשיו? תזכרו את המבוא שנתתי לכם, לא בכדי את הדמו. מה אני רוצה? אני רוצה לקבל ביטוי שמזכיר לי את הביטוי שנגזרת, אוקיי? זאת אומרת, אני אעשה ככה, אני אקח את הדבר הזה ואת הדבר הזה אתם רואים? רואים פה ופה את הביטוי שנגזרת שמכפלה? מזהים אותה? כן, כן. אוקיי, אז מה שאני עושה, אני לא עושה דבר כזה, אני כותב M של T ועוד דלתא T כפול V של T ועוד דלתא T כל זה פחות M של T, V של T חלקי דלתא T, אוקיי? זה פשוט העברתי אגפים. מה יש לי מצד ימין? מינוס M חלקי דלתא T כפול V של T פחות U. מינוס M חלקי דלתא T. לא בראשון. U. V של T פחות U, M של T ועוד דלתא T כפול V של T ועוד דלתא T פחות M של T ו-V של T חלקי דלתא T. בסדר? כולם איתי? אוקיי, עכשיו מה אני עושה? אני אקח את הגבול שדלתא T הולך לאפס, אוקיי? אז מה אני מקבל מצד שמאל כאשר אני לוקח את הביטוי של דלתא T הולך לאפס? בדיוק, זה הנגזרת שמכפלה, אוקיי? אתם כבר מזהים אותו. מה זה הנגזרת שמכפלה? זה יהיה בעצם M דוט כפול V ועוד M כפול V דוט, נכון? זה נגזרת שמכפלה, הוכחנו את זה למה זה ככה. ועכשיו שימו לב מה שאני מצד ימין, מצד ימין יש לי מינוס M חלקי דלתא T כפול V של T ופחות U. בסדר, אני מתחיל כרגע מה שרשום. מה שאני רוצה לומר זה ששימו לב שזה... אוקיי, בואו נראה שנייה אחת, אנחנו צריכים פה איזה משהו חשוב. אני רוצה לשאול את עצמי מהו
M חלקי דלטה T. אוקיי, אז אני אומר שהמסה זה המסה הכנעה של הדלק. עכשיו, מה הקשר בין המסה של הדלק לבין השינוי של המסה של הטיל? זה M של T ועוד דלטה T. כן, זאת אומרת, למעשה, מה שה-M חלקי דלטה T הוא בעצם למעשה מינוס דלטה M חלקי דלטה T. אוקיי, שימו לב למינוס הזה, כי אם אני פולט מסה קטנה M, אז ה-T משתנה... שלילי, כאילו... מה יהיה? השינוי יהיה שלילי. מה? אם ה-M, כן, הדלטה הוא שלילי, זה נכון, כי הוא בעצם מאבד דלק. אוקיי, אז מה שחשוב זה שהמסה, ה-M הקטן הוא בעצם מינוס דלטה M. אוקיי? כי M הוא חיובי. M קטן הוא חיובי, ודלטה M הוא שלילי, ולכן המינוס. טוב, מה יהיה איתכם? אני, סליחה. אתם, לא, כאילו, אין מישהו שלא, אתם לא מסכים לדבר, מה קרה? שכחנו כאילו איך מתנהגים בכיתה? לא, באמת, אני... פשוט, כמו שעשינו מקודם, להיות בשקט, אתם יודעים לעשות את זה. כן. זה לא המסע התחלתי. מה זה? זה לא המסע התחלתי פחות MT. כרגע, זה לא המסע התחלתי, אני מסתכל רק בזמן T, בזמן T ועוד דלתה T. אוקיי? זה רק, המסע זה לא כל הדלק שפלטתי עד עכשיו, זה חתיכת דלק שפלטתי בזמן דלתה T. ה-M קטן שווה למינוס דלתה M גדול, זה בגלל שכאילו המסה של הדלק נכללה בהתחלה במסה של הטיל, ואז אתה זורק. בדיוק. אתם יכולים להעביר אגפים ונאמר אם אתם רוצים ש-M ועוד דלתה M שווה לאפס. כאילו אין שינוי בסך הכל במסה. המסה הכוללת נשמרת. חלק הלך לפליטה וחלק הלך לדלתה. טוב, אוקיי, בסדר. אז אני מפסיק כי נמאס לי. תיקחו לכם הפסקה, אולי תהיו בשקט, אולי אני אעצור אחר כך. בסדר? זה לא... אני כבר ראיתי את זה, הפעם הלבית שאני מעיר לכם, אני... זה לא מקובל עליי, באמת, התנהגות שלא מקובלת עליי. אז תחשבו שאתם חושבים, אני רוצה לעוד להתחבר בזום, בשמחה. יש לכם אופציה, לשבת בבית, אפילו בזוגות, לא אכפת לי, תדברו ביניכם, בשמחה. יש פה כלל התנהגות, מי שנמצא בכיתה, לא יכול, זה פשוט מפריע לי ולאחרים. בסדר? אז... לא, פשוט לא, טוב. מה השאלה? כן. אתה יכול להסביר עוד פעם למה M חלקי דלתה T שווה למינוס M גדול? כן. מה שאני כתוב פה למעשה שה-M קטן שווה למינוס דלתה M. דלתה M זה השינוי של המסה של הטיל, M קטן זה המסה של הדלק, אז כל השינוי של המסה של הטיל נובע מזה שיש פליטה של הדלק. אוקיי? אז זה מה שכתוב, שהשינוי במסה של הטיל הוא בדיוק שווה איפה, למה המסה השתנתה, המסה לא נעלמה, היא פשוט הלכה לדלק. בסדר? זה הרעיון. אוקיי, אז עכשיו בגבול, אם אנחנו עכשיו מסתכלים על הגבול
שדלתה T הולך לאפס, למה זה שווה? מינוס M דוט. זה בעצם מינוס M דוט. מינוס M דוט. בסדר? אז לכן, כאשר אני מסתכל פה על הביטוי שיש לי פה, אז אני עכשיו חוזר לביטוי שהיה לי פה, אז זה M דוט V ועוד M V דוט, שווה למה? ל-M דוט כפול V של T פחות U. אוקיי? זה הביטוי. עכשיו אני רוצה להתייחס לשאלה ששאלו אותי פה. רגע, באיזה זמן אני צריך לשים את ה... שנייה. האם אני צריך לשים פה V של T או V של T ודלתה T? אז אמרתי לכם כבר מראש שזה לא כל כך משנה. אתם רואים את זה פה. זאת אומרת, נניח שמה שהיה לי כאן במקום V של T, נניח שהיה כתוב פה V של T ודלתה T. בגלל שאני לוקח את הגבול שדלתה T הולך לאפס, אז עדיין הביטוי הזה נותן לי נגזרת, וזה נותן לי V של T. אוקיי? אז אתם צריכים להיזהר... לא תמיד אפשר בקלות להציב T, דלתה T שווה לאפס, כי לפעמים אתם מקבלים 0 חלק 0, אבל אם אתם לא מקבלים 0 חלק 0, אז הכל בסדר. אוקיי? בגלל שאין פה, אם היה כתוב פה V של T פחות V של T ודלתה T, אז זה היה קריטי אם לקחתי T או דלתה T, אבל בגלל שזה לא המקרה, אז זה לא כל כך משנה. כן. לא כתבנו כאילו את ה-M קטן כפונקציה של T בגלל שאנחנו יודעים שברגע T הוא שווה 0? לא, זה פשוט עניין של ביטוי. שים לב שאני, אם אני רושם משהו שתלוי בזמן או לא תלוי בזמן, זה סתם. לדוגמת, כל הדברים האלה תלויים בזמן, ולא רשמתי של T. אין פה איזה משהו... פשוט כי למעשה, ה-M הזה הוא לא הפונקציה, הוא כאילו משהו אינפיניטיזימלי. אוקיי? לכן, כאילו, אתה רוצה לקרוא זה M של T, זה בסדר, אין בעיה. זה פשוט לא באמת פונקציה. כי היא לא מוגדרת. ה-M הקטן הוא לא באמת מוגדר. אם אתה משאיף את דלתה T לאפס, לא נשאר לך כלום. אז לכן אני, כאילו, אבל כן היה לי חשוב הסימון, כי היה לי חשוב להדגיש שזה בעצם מינוס דלתה M, ולא, לכן נתתי לו סימון אחר. אוקיי? אז זה קצת הסיבה שאני ככה הולך בין ה... אז לכן לא כתבתי M של T, הוא לא באמת פונקציה, כן? זה בעצם פיניטיזימל. אבל אם תכתוב זה גם בסדר, זה לא טעות לכתוב שהוא פונקציה של הזמן. אוקיי. יפה, אז מה שקורה פה, וזה כאילו הדבר היפה בכל התרגיל הזה, יש לנו פה M, M דוט כפול V, ו-M דוט כפול V, והם נופלים, בסדר? ואז מה שנשאר לכם, זה בסופו של דבר, בסופו של דבר מה שנשאר לכם זה הביטוי הזה, M דוט כפול V, שווה למינוס, רגע, מה תהי? לא, M V דוט, M V דוט. M V דוט שווה למינוס מינוס U כפול M דוט. כן, אוי, זה נורא מה שעשיתי פה. זה לא זה שנופל, כן. בסדר, הבנתם מה שאני... זה מה שנופל, בסדר. מינוס U כפול M דוט, אוקיי? M V דוט שווה למינוס U כפול M דוט. אבל V דוט זה פשוט תאוצה, לא תחתה. אוקיי? אז עכשיו הגענו, אז זאת אומרת אני יכול לכתוב את זה גם בצורה כזאת, V דוט שווה למינוס U M דוט חלקי M. מה זה? כי... למה? זה, לא. M דוט V ו-M דוט V, שנופלים. זה אותו ביטוי. קנצל מימין ומשמאל, זה הכל. וכמו שאמרתי לכם, V של T או V זה אותו דבר, כאילו, זה שאני כותב פונקציה של זמן, לא כותב פונקציה של זמן, זה לא משנה. זה אותו V. רוצה לעשות אינטגרל כדי לקבל את V? אוקיי, אז עכשיו, אני רוצה עכשיו לפתור את התרגיל הזה בשתי דרכים. דרך אחת היא בעצם, טוב, אני אפתור את זה בשתי דרכים. דרך אחת היא כאילו מקרה פרטי של הדרך השנייה. אבל אני רוצה שתראו את זה, כדי שתראו מאיפה זה נובע. אוקיי, אז אני רוצה לפתור, זה ברור לכולם, אוקיי? זאת אומרת, בעיקרון אתם מבינים שאם נותן לכם M של T, אתם יכולים למצוא את V של T, נכון? זה סוג של משוואה דיפרנציאלית, אבל אם אתם יודעים איך המסה משתנה בזמן, אז אתם יכולים לחשב את המהירות של ה-T, אוקיי? ואני רוצה לעשות את זה בשתי פעימות. אז דרך אחת, דרך א', מניחה, יש לה פה איזושהי הנחה, מניחה שאני יודע שקצב הפליטה של המסה הוא קבוע. זאת אומרת, נגיד, כל שנייה הוא מאבד קילו. קילו בשנייה, נגיד. בסדר? זאת אומרת, אני מניח ש-M דוט
הוא שווה למינוס למדה. אוקיי? זה נקרא קצב פליטה קבוע. קצב פליטה קבוע. זה מינוס בגלל שזה כאילו מאבד? מינוס בגלל שמאבד. אז למדה יהיה חיובי. בסדר, למדה זה גודל חיובי, אבל העמדות זה שלילי, כי הוא מאבד מהמסה שלו. בסדר? לא? אני הבנתי. פליטה זה to expel. קליטה זה... יותר בעברית, מה? יותר בעברית. כן, כן. זה בסדר. באמת, אז קצב זה ריי. אפשר, כאילו אפשר גם... אוקיי, בסדר. אז אוקיי, מצוין. אז מה שקורה זה שאם אתם יודעים מהו M dot, אז אתם גם יכולים לחשב את M. אז מה יהיה M של T? תגידו לי את M. מינוס סמדאי. מינוס סמדאי. מינוס סמדאי. זה M0. כן, זה יהיה איזשהו M0. בסדר, זה כמו גוף שנע במהירות קבועה, אז אתם יודעים כבר, צריך לעשות אינטגרל, בסדר, אבל אני לא עושה את האינטגרל כי אתם יודעים לעשות אינטגרל של פונקציה קבועה. התשובה היא, אני Mx של 0 פחות למדה T. אוקיי, זה כמובן צריך לשאול תנאי התחלה, שזה מה צריך להתחיל, אז אני יכול לחשב את M של T. כן. מה? בדרך כלל אנחנו נניח שזה לא קבוע. אנחנו נפתור את זה גם אם זה לא קבוע. זה כאילו הקבוע זה פשוט המסה ההתחלתית, נכון? כן, כן, M0 זה פשוט המסה ההתחלתית, בזמן T שווה ל-0, זה ברור. אוקיי, אז מה שקורה זה שבואו עכשיו נציב בתוך הנוסחה, אז מה שאני מציב, אני לוקח את הדברים האלו, מציב אותם פה בתוך הנוסחה בריבוע, אני מקבל V dot שווה למה? למינוס U כפול למדה, T חלקי, תכף נסדר את המינוסים, נקרא לזה M0 פחות למדה T. מה זה? לא. אז המינוס נופל. U כפול למדה, כן, תודה רבה, 1 חלקי M0 פחות למדה T. אוקיי? הצעתי, אז היה לי פה מינוס U כפול עמדות, עמדות אמרנו זה מינוס למדה, אז יוצא לי למדה, U כפול למדה, כפול 1 זה חלקי המסה. בסדר, M0 זה ה-M0, זה המסה התחלתית. בסדר, בוא נרשום, אוקיי, אני ארשום. M0 שווה ל-M של 0, זה המסה התחלתית, היא נתונה. אוקיי? אז עכשיו אני יודע מהו V של T, עכשיו אני צריך לחפש את V. אני רוצה את V, תזכרו, המטרה שלי זה למצוא את V. אז אני צריך פה למצוא פונקציה קדומה של הדבר הזה, נכון? כך עושים. זה למדה T או למדה T? מה? למדה T. מה הפונקציה קדומה של הדבר הזה? מינוס U כפול למדה. אז זה יהיה ככה, זה יהיה מינוס, בוא נרשום משהו, מינוס U לן של M0 פחות למדה T מזמן 0 לזמן T. אני טוען שזאת הפונקציה קדומה, למה זה הפונקציה קדומה? שאם אני אגזור אותה, כשאני גוזר אז אני אקבל מינוס U, 1 חלקי M0 מינוס למדה T, כפול הנגזרת הפנימית, שזה מינוס למדה, ואז הכל הולך כמו שצריך. בסדר? אז זאת הפונקציה קדומה, ולפי המשפט היסודי של חדווה, אז אני אומר בעצם, מה שאני אומר לפי המשפט היסודי של חדווה, זה ליתר דיוק זה ככה, V של T פחות V של 0, שווה ל-U, ln, M0 פחות ל-0. אוקיי? זאת אומרת, פונקציה בסוף פחות הפונקציה בהתחלה שווה לפונקציה הקדומה בזמן הסופי פחות הפונקציה הקדומה מזמן התחלתי, ככה אני אוהב לעשות אינטגרל. משפט היסודי של חדווה. זה מה שנולדנו בהרצאה הראשונה, בהרצאה השנייה. אוקיי, אז מה אנחנו מקבלים? אנחנו מקבלים ככה, V של T שווה ל-V0 מינוס U ln M0 פחות למדה T כן? ועוד U ln של מה? M0 של M0. עכשיו נגיד ש-V של 0 שווה ל-0, נגיד שנתון שהטיל התחיל במנוחה, זה נגיד נתון, כן? אני מקבל ש-V של T שווה ל-ln של מה? של M0 חלקי
חלקי M0 פחות למדה T. כל זה כפול U. כל זה כפול U. אוקיי, אתם יכולים להציב, מה? זה תכונות של לנים. לן ועוד... לא, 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 לא זה. איך הגעת על ה-new lan M0? לזה? הוא הציב לו מעל אפס. פה או פה? איפה הקושי שלך? מעלה. זה? כן. זה הפונקציה תדומה, עשיתי אינטגרל, הצבתי את הפונקציה תדומה זמן T פחות הפונקציה תדומה בזמן 0. זה אינטגרל, אתם כבר יודעים מה זאת אינטגרל. אז אנחנו מקבלים V של T שווה ל-U. עכשיו שימו לב קודם כל ליחידות. האם היחידות בסדר פה? כן. למה הם בסדר? כי לנו הם ו-U. אז יש לי פה, קודם כל הלן תמיד האלגוריתם שלו הוא מספר, כן? יש, אין לן של שלושה תפוזים. אין דבר כזה, יש לן שלוש, לן זה כמו קוסינוס, כמו סינוס, קוסינוס, אקספוננט, כל אלו ארגומנט שלהם תמיד חסר יחידות. אז יש פה לן של מסה חלקי מסה, זה בסדר, שאני מכפיל בה U, U היחידות שזה מהירות, אז אני מקבל מהירות. אז מה שאתם רואים פה זה שבזמן T שווה ל-0, מה המהירות בזמן T שווה ל-0? היחידות בתוך הלן זה כאילו זה M חלקי M פחות T, אז זה לא כאילו... לא, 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 פחות למדה T. למדה, היחידות שלו, היחידות של למדה לפי הגדרה זה מסה לזמן. מסה חלקי זמן כפול זמן, אוקיי. כן, okay. זה חייב להיות. אוקיי. Okay. אין, תפוזים ועוד תפוחים זה לא עובד. זה בדיוק, זה בסדר. כן. אז יש לנו פה V של T שווה ל-U, אז ב-T שווה ל-0, מהו V של T? למה אפס? לן של אחד, מצוין. ובזמן T שהוא הולך לאינסוף, כן? אם T הולך לאינסוף, מה מקבלים? לא, בואו נגיד, מה זה T הולך לאינסוף? זה לא אין אינסוף, כן? יש שלב מסוים שבו, אז, שבו, מה קורה? הולך למינוס אינסוף, בואו נראה, בואו נראה. מה קורה? אין אפס חלקי למה? עד איזה זמן המשוואה הזאת יכולה להיות נכונה? עד שזה מתאפס, נכון? כי הוא מאבד מהמסה שלו, המסה היא תמיד חיובי, אנחנו אומרים, המסה יורדת, היא שואבת לאפס, היא אף פעם לא אפס. אוקיי? אז לא יכול להיות שהוא מגיע יותר מאפס. זה כנראה, הוא צריך לצור לפני, כן? אז מה שאנחנו רואים זה שהמסה הזאת היא קטנה, ככל שהמסה קטנה, אז ה-M0 חלקי M הוא מניע ספה גדול יותר ויותר, ואנחנו מקבלים V של T שווה U כפול לן של מספר גדול, שהוא בעצמו מספר גדול. זאת אומרת, המהירות גדלה, מה שמעניין, זה התוצאה המעניינת, שה-V של T יכול לגדול יותר מ-U. זאת אומרת, למרות שהוא פולט כל הזמן דלק במהירות U ביחס אליו, בסך הכל הטיל יכול להגיע למהירות גדולה יותר. אוקיי? זה הגדולה מיותר מ-U. זה כאילו בגלל כמו שעשינו שהוא קודם שהוא דורק, כאילו פעם אחת כל הפנים הוא אוהב אבן. כן, זה אותו, בדיוק, זה אותו רעיון בדיוק מזה שבגלל שהוא כבר איבד חלק מהזה, אז המסה שלו קטנה ואז הוא כאילו יכול לדחוף את עצמו יותר. מה? בתרגיל כשראינו בשבוע שעבר, ראינו שכאשר אתה זורק מסה אחת, ברגע שאתה זורק את המסה השנייה, אז אתה מקבל בעצם מהירות גדולה יותר. אתה מקבל דחיפה גדולה יותר. אז קורה פה משהו דומה לזה. בסדר? בזה ש... הוא יכול, הנקודה היא שהוא יכול להגיע למהירות שהיא גדולה יותר מ-U. אם הוא היה זורק את כל הדלק בבת אחת, אז הוא היה הולך למהירות U. נגיד שהוא היה מפרק חצי מהדלק למהירות, במהירות U, הוא היה מגיע הוא היה בעצמו מגיע למהירות U, פה הוא יכול להגיע למהירות יותר טוב. כן. אתה יכול לחזור את זה על המשוואה השנה באחרת. פה? זה אינטגרל. עשיתי פה את האינטגרל לפונקציה הזאת. יש לי פה משוואה דיפרנציאלית, איך פותרים משוואה דיפרנציאלית? לפי המשפט היסודי של חדווה, הפונקציה בזמן T פחות הפונקציה זמן 0. מה? זה, אז לא היית בהצעה השנייה שלי, חבל. זה פשוט אינטגרל, מה שעשיתי פה, אתה יודע לעשות אינטגרלים? כן. אז זהו, עשיתי אינטגרל, זה הכל. זה הפתרון הזה, התחלתי מזה עם תנאי התחלה, הצעתי את זה. פשוט פתרתי אינטגרל, אין פה איזה משהו אחר. זה לא, כן. האחד חלקי T, כן? פונקציה, האינטגרל שלו זה לא. בסדר, זה לא של אחד חלקי T. בסדר, כולם איתי? טוב. עכשיו, אני רוצה עכשיו לפתור את התרגיל הזה בדרך ב'. דרך ב'. בדרך ב', אני לא מניח שאני כבר יודע שהקצב קבוע. אני רוצה כאילו ישירות לפתור את המשוואה הזאת. מסתבר שאפשר לפתור את המשוואה הזאת
בעצמה. איך פותרים את זה? אז אני בעצם, אני פותר את זה בדרך ניחוש, בסדר? מה זאת אומרת? ניחוש זאת אומרת שאני כבר, מישהו נתן לי את התשובה, אז אני מנחש את התשובה הזאת. ניחוש. מהו הניחוש? אז הנה, אני אגיד לכם מה הניחוש. D של T שווה ל-U ln M0 חלקי M של T. זה הניחוש שלי. דרך אגב, אתם רואים שזה בדיוק הניחוש, נכון? זה בדיוק הפתרון שמצאנו פה, כן? לא, זה לאן רק של N, לא? אני טועה, זה הניחוש שלי. אני לא יכול, אי אפשר לכתוב לאן של 1 חלקי קילו. אין דבר כזה. לא, אני מדבר כאילו, זה לא צריך את ה-M, כי את ה-M0, רק את ה-M0. אז אני אומר, אם לא היה פה M0, היה לך לאן של 1 חלקי קילו. זה לא עובד. אז בדרך א' הוא קבוע, בדרך ב' הוא לא קבוע. אז כאילו, בכלל הוא לא חייב להיות קבוע. זה מה שאני אומר, בדרך א' הייתי חייב להניח שהוא קבוע, בדרך ב' אני אראה לכם ש... זה פתרון שהוא עדיין יהיה נכון גם אם... לא, זה נכון רק עבור קצב קבוע. הפתרון הזה ספציפית הוא נכון רק לזה קבוע. כמובן, בגלל שזה מקרה פרטי, אז זה חייב להיות נכון, כן? זה יהיה מקרה פרטי, זה יהיה... מה שאני רוצה לומר זה שהדבר הזה יהיה תמיד נכון, בלי קשר בכלל לקצב הקבוע או לא קבוע. ואיך זה עובד? אתה בעצם לוקח איזשהו ניחוש, בוא נגזור את זה, בוא נחשב מה העובדות של T. אם אנחנו גוזרים את זה, אז מה אנחנו מקבלים? בוא נגזור, אז אני מקבל U חלקי M של T, נכון? M של 0. אני עושה U, איך עושים את זה, כן? M של T חלקי M 0, כן? נכון? כפול הנגזרת הפנימית. הנגזרת הפנימית היא מה זה? מינוס M0 M דוט חלקי M בריבוע. בסדר, מסכימים איתי? אז זה לא הפוך במחנה, זה... לא. M0 חלקי M. לא. אז זה, כן. איך עושים נגזרת שלנו? אז עושים 1 חלקי ארגומנט, אוקיי? אז זה 1 חלקי M0 חלקי M של T, כפול הנגזרת הפנימית. והנגזרת הפנימית היא מינוס פעמיים, סליחה, היא מינוס, בעצם M0, כפול מינוס M בריבוע, M דוט. קיצור, צריך לגזור. אוקיי? ואז הרבה מהדברים מצטמצמים, ומה שמקבלים פה זה מינוס U, M דוט, חלקי M. ווואלה, זה בדיוק המשוואה הדיפרנציאלית של הציטי. אוקיי? אז לכן, אני רואה שזה בדיוק, אני שם V. זה הפתרון הנכון. בסדר? שאלות? איך אתה יכול לנחש כזה דבר, ניחוש קצת יותר מבספציפי? אמרתי לך, ניחוש הכוונה היא, אני כבר לקחתי קורס במדר, אני יודע לפתור את הדברים האלה. הוא כאילו פותר את זה בשבילנו. מה? כאילו אתה כביכול פותר את זה בשבילנו. כן. לא, תראו, מה שאתם שמים לב, אתם רואים שיש פה את הלן, כן? אתם רואים שיש פה לן, בגלל שזה, הנגזרת של לן זה 1 חלקי M כפול עמדות. לא, זה הרעיון. מה? לא צריך להגיע לביטוי הזה שבי דוט שווה למינוס M. לא, זה כבר הוכחנו, זה נקודת התחלה שלי. נקודת התחלה שלי נתונה המשוואה הזאת, אני מחפש פתרון. אז שיטת הניחוש אומר, אני כבר יודע מה הפתרון, בוא נבדוק שהוא פתרון נכון. אז אני נותן לך את הפתרון, אני בודק שהוא באמת מקיים את המשוואה הדיפרנציאלית. אוקיי? אבל זה לא רק בתנאי שזה יהיה אפס שווה אפס. זה גם כאילו, אם יפס לא שווה, זה פשוט יפה, בדיוק, עכשיו, איזה תנאי התחלה אנחנו מקיימים? בדיוק. מה קורה, מהו התנאי התחלה? אז בואו נבדוק. אז התנאי התחלה, אני אעשה את זה פה, כן? אז מהו V של T שווה ל-0? אז V של T שווה ל-0, אני מציב פה ואני מקבל בעצם U ln של 0, כן? U ln של 0, שזה אומר 0. זה הפתרון הזה, הוא הפתרון עבור תנאי התחלה שהוא 0. אם לא היה פתרון הוא 0, אז הייתי מוסיף את הפתרון, את ה-U0, את ה-V0 התחלתי. בסדר? זה לן של 1, לא... לן של 1, תודה. בסדר? אז זה בעצם, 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 א
טוב, בסדר גמור. אז זהו, אז טוב, אז צריך למחוק פה. בסדר גמור, זהו. אז ראיתם את הדברים האלו. זהו, בואו נמשיך. אוקיי, עוד תרגיל במסה משתנה. בסדר? תרגיל נוסף. תמיד עם מסה משתנה. יש כאן ברז. אני חושב שזה אולי אפילו תרגיל שראיתם בתיכון. יש פה ברז, והברז מזרים פה מים. ויש כאן איזושהי צלחת. בסדר? הצלחת הזאת נמצאת על מאזניים. אוקיי, אז יש פה איזושהי מאזניים. אז עכשיו השאלה היא, איזה כוח מופעל על המאזניים? אוקיי, זאת אומרת, אם אתם פה מסתכלים על המאזניים עצמם, אז הוא נותן לכם איזשהו משקל. בסדר, הוא נותן את זה בקילו, שאתם כבר מכירים את ה... מה? כן, אז ההנחה היא כזאת, שמה שקורה זה שהמים בעצם מגיעים לרצפה ואז הם מתפזרים. חצי שמאלה וחצי ימינה. אוקיי, זה הרעיון. הם נשארים על הצלחת? הם נשארים על הצלחת? לא, ואז הם נופלים. ואז הם נופלים מהצלחת. עכשיו, המשקל של המים האלו על הצלחת זה זניח. מיד הם נופלים לצלחת, נופלים, זה לא הקטע. בסדר, זה זניח. אוקיי? אז המים, אפשר אפילו לכתוב. המים על הצלחת... זניח. זניחים. זניחים. מה אני מנסה לך? זניחים. אוקיי, אז עכשיו מה אני עושה? אז אני אומר דבר כזה, בואו נסתכל, אוקיי? מה שנתון לי זה עוד נתון לי איזושהי מהירות, אוקיי? נקרא לזה U, זה המהירות של המים. מהירות של המים ברגע שהם נופלים על הצלחת. אוקיי, אז הם מגיעים על הצלחת במהירות U. כמובן, אתם מבינים שככל יהיו גדול יותר, אז יהיה כוח גדול יותר. מה שעוד נתון לי, זה הדברים האלו. נתון לי את רו, זה צפיפות של המים. אוקיי, דיברנו על צפיפות בהצעה הקודמת. זה הצפיפות, כאילו, התלת-ממדית של הנפח. והדבר האחרון שנתון לי זה S, שהוא החתך, חתך של המים. זאת אומרת, זה הרוחב של ה... כאילו כמה מים נוגעים זה שטח, כן? זה השטח של ה... יש פה קלח מים, אז החתך שלו זה איזשהו שטח, זה S. כאילו מה, שמיים, כמה שמיים? כן, זה קשור לכמה מים מגיעים על הצלחת. אוקיי? זה מה שנתון. ומה שמבקשים ממנו, ואתם כבר מבינים ש... טוב, זה כנראה סוג של מכפלה של הדברים האלו, נכון? ככל שזה יש יותר מים, הצפיפות גדולה, המהירות גדולה, זה תהיה יותר כוח. בסדר? זה מה שמבקשים ממנו לחשב, זה מהו הכוח, F, שהמים מפעילים על הצלחת. כמובן, הכוח שהמים מפעילים על הצלחת שווים לכוח שהצלחת מפעיל על המים. אז מה שאני עושה, אני עושה דבר כזה, אני מסתכל פה על הצלחת, יש פה את המים שיורדים, ואני מסתכל על כמות המים שנפל על הצלחת בזמן דלתה T. אוקיי? זה הרעיון. אז בזמן דלתה T יש פה איזושהי חתיכת מים שנפלה על הצלחת. ואני משתמש במשפט שימור אתנה שאומר לי ש-P dot שווה ל-F external. זאת אומרת, הכוח הזה שאני מחפש הוא בעצם שווה לשינוי של אתנה של המים. אוקיי? הדבר הזה כמובן הוא וקטור, בסדר? זה וקטור, אפשר להסתכל על זה כווקטור. זה שינוי בתנה, זה נותן לי את הכוח שהצלחת מפעיל על המים, שהוא שווה למינוס הכוח שהמים מפעיל על הצלחת, כן. אתה מסתכל על טיפה של מים או על כל המים ברגע מסוים? אני מסתכל על
חתיכה כזאת שנפלה בזמן דלתה T. בסדר? זה הרבה טיפות, כן? זה כמות מסוימת שנפלה בזמן דלתה T. אני מניח שהכוח מתחלק באופן שווה בין הטיפות. אין פה ממש טיפות, זה כאילו מבחינתנו זה רציף כזה, לא יודע. כן. בכל החלקים. כן. כן. אוקיי, עכשיו, דבר ראשון. אז המים, באיזה כיוון היו התנה בהתחלה? מה? בכיוון למטה. בסדר? אז אתם מסכימים קודם כל, ובאיזה כיוון הם אחרי שהתנגשו? הצידה. אוקיי? אז אתם מסכימים שיש שינוי תנה גם בציר X וגם בציר Y. אז בואו נסתכל על זה בנפרד. בואו נתחיל דווקא על ציר X. אוקיי? מה היה התנה בהתחלה? כאילו זה X, בסדר? זה X אופקי ו-Y זה אנכי. אז בואו נסתכל על ציר X. מה היה התנה בהתחלה בכיוון X? אפס. מהו התנה בהתחלה בכיוון X? בסוף, סליחה, מהתחלה? בסוף. מהו התנה? למה אפס? למה אפס? כי זאת שימור התנה. כן, לא, לא, חוק שימור תנה, שני רגע, לא מופעלים כוחות אחרי, לגבי החוק שימור תנה, זה מה שאני רוצה להשתמש, אני אומר שיש שינוי תנה ואני רוצה לחשב את הכוח החיצוני, אז על פניו אני לא יודע, אבל מה שהרבה מכם עשו עם הידיים זה שבגלל שהמים מתפזרים באופן שווה ימינה ושמאלה, כן, אז בסך הכל אין שינוי בתנה בכיווני, זאת אומרת ציר X, הם מגיעים מ-0 תנה, והם גם מפוזרים עם 0 תנה, כן. אם אפשר להגיד שמכיוון שאין כוחות קיצוניים בציר ה-X הזה שמוכן. זה חייב שיש, שלא יהיו כוחות, כאילו האינטואיציה עוזרת לנו פה, בסדר? האינטואיציה עוזרת לנו שכנראה הצלחת הזאת לא דוחפת ימין או שמאלה ולכן הכוחות הם אפס. אני אומר, אבל אם לא היה לי אינטואיציה אז הייתי אומר, טוב, מה קרה עם התנה? אז אני אומר, התנה לא השתנה, כי נכון שהגופים קיבלו מהירות ימינה ושמאלה, אבל בסך הכל זה מתקנצל. אוקיי? אז בעצם בציר X התנה נשאר אפס. זה המסר, נשאר אפס, ולכן אין כוחות. בסדר, כמובן אתם יכולים להגיד, אוקיי, אני יודעת שאין כוחות ולכן אתן לך שם אלף, זה גם בסדר. אוקיי, האינטואיציה פה עוזרת. מה קורה לעומת זאת בציר Y? אוקיי, בציר Y לעומת זאת יש פה איזשהו שינוי בתנה. כי הם הגיעו עם איזושהי מהירות, ואז הם עוצרים. אוקיי? אז בואו נחשב מהו P של T, מהו P של T, התנה בזמן T. אז מהו התנה בזמן T? MV. זה יהיה, בדיוק, זה יהיה M כפול V, קראתי לזה U. בסדר? U זה המהירות של המים שנופלים על הצלחת הזה. M כפול U. מה? מה זה? מה? לא, זה גורם, M זה גורם לזה. רגע, רגע, M זה... מה זה M? יפה. עכשיו בואו נחשב את M. אז M, בסדר? אז בואו תנסו לחשב את זה בעצמכם. בואו תנסו לחשב, תראו לי, תנסו לחשב במחברת שלכם, מהו M? כזה, מה זה M? זה המסה שנפלה בזמן דלתה T, אוקיי? זה המסה שנפלה בזמן דלתה T. בואו נתנסו לחשב את זה במחברת, תגידו לי מה יצא לכם. מה זה S? S זה השטח של החתך, אוקיי? זאת אומרת, בציור הזה, אוקיי, יש פה איזשהו שטח, השטח הזה הוא S. לא הנפח. הוא שטח, הוא חתך. כאילו מתי השטח של המים והזה נפגשים? מה? זה השטח שהצלחנו יש כלח מים והחתך שלו זה השטח. שבדיוק שהם... בזמן שניגשים, כן. אם יש לך גליל, זה הרבה יותר זה כאילו הצפיפות כפול החתך. אבל כפול דלתה T. נכון. המספרים האלה מתאים גם לכל מסע, כאילו כל מסע נראה לי שיהיה יכול להיות חתך כזה מהירות כזאת כזאת כזאת. אוקיי. אז כאילו איך אני יכול מהנתונים האלה שמתאים כאילו להרבה אפשרויות להגיע למסע מסע? אני רוצה מסע כפונקציה של הביטויים האלו. תניח שאתה יודע מה הוא יהיו, מה הוא לא, מה הוא אס, תחשב לי, בבקשה אתם. תכתוב במחברת, כן. החתך זה הנפח, כן? מה? זה חתך, זה לא חתך, זה חתך. חתך זה שטח. לא, זה שטח, זה לא נפח, שטח. שטח, לא נפח. כי כאשר אתה לוקח גוף תלת-ממדי ואתה חותך אותו, אתה מקבל גוף דו-ממדי. אם אתה לוקח גוף דו-ממדי ואתה חותך אותו, אתה מקבל גוף חד-ממדי. אם אתה לוקח גוף חד-ממדי ואתה חותך אותו, אתה מקבל גוף אפס-ממדי. יש? תראו לי מה התשובה.
יאללה, בוא תענו לי מה התשובה. שי, מה זה? מה? אתה רוצה להגיד התשובה? לא, תראה לי, תראה לי. אם הוא נכון, אני אתן לך להגיד. כן. לא נראה לי. זה טוב שאני עשית. יש גובה מסתיים שאני יודע שממנו זה נשמע? אז מסה באופן כללי, מסה זה ציפות נפח כפול נפח, בסדר? אתם זוכרים, הגדרנו בשבוע שעבר, ציפות נפח זה מסה חלקי נפח, אוקיי? אז מזה נובע שהמסה זה הציפות כפול הנפח, אוקיי? זה חשוב שתזכרו את הדברים האלו, ציפות, יש ציפות אורך, ציפות נפח, ציפות מסה, מה? עכשיו, V זה ווליום, נפח. עכשיו, מהו הנפח? אז הנפח, אני צריך את הנפח של הקוביה הזאת, או של הגליל הזה, אז זה השטח, שזה החתך, כפול הגובה. מה שפה זה רו, כפול S, כפול דלטה Y. אוקיי? דלטה Y זה החתיכה הזאת. עכשיו, מה זה דלטה Y? זה דלטה Y, זה הגובה של החתיכה שנפלה בזמן דלטה T. אם אני מניח שהדבר הזה מגיע עם מהירות קבועה, אז מהו בעצם דלטה Y? זה המהירות כפול הדלטה T. אוקיי? אז מה שיוצא פה זה בעצם רו כפול S כפול U כפול דלטה T. מה? כי לפני שהוא מתנגש, אני מזניח פה את כוח הכבידה, כן? אני מניח שהמהירות שהוא מגיע אליו היא קבועה. עכשיו, אתה יכול להגיד, מה אם תהיה כוח הכבידה? זה לא משנה שום דבר. למה? כי הדלטה T שלי הוא אינפיניטיזימלי. ולכן השינוי במהירות בזמן שהוא לפני ההתנגשות זה זניח. השינוי בתוך ההתנגשות, זה שעובר ממשהו סופי מ-U ל-0 פתאום, זה נורא. אבל זה שהוא עבר מ-U ל-U ועוד... כן. אז להוסיף U. מה? להכפיל U, כן. ביחס זה ביטוי שקרה. למה להכפיל U? איך כאילו ה-U דלטה T? כי ה-U דלטה T זה. זה הדלטה Y. הדלטה Y הוא U כפול דלטה T. אם אתה רוצה לדעת כמה מים התנגשו בצלחת שלך בזמן דלטה T, אז תיקח את המהירות, תכפיל אותו בדלטה T, ואז תדע כמה מים נפלו בזמן דלטה T. אתה מבין? אני מסתכל על סרטון, הסרטון נמשך דלטה T, ואני שואל כמה מים נפלו על הצלחת בזמן דלטה T, אז מי שהיה פה בגובה הזה, הוא יגיע בדיוק לצלחת. זאת אומרת, כל המים האלו נפלו על הצלחת בזמן דלטה T. אז זה בעצם המהירות כפול הזמן, זה נותן לי את כמות המים שהתנגשו. אוקיי? אז בואו עכשיו נחבר את כל הדברים ביחד. תרשו לי פה למחוק. אז אנחנו מקבלים, זה פי של T, זה, כן, זה פי של, מה אנחנו עושים פה? כן, זה התאנה, בדיוק, זה פי של T, כן, פי של T הוא רו, S, U, דלטה T, U בריבוע, בסדר? אני לוקח את הדבר הזה וציב אותו פה בפנים, אז אני מקבל רו, S, U בריבוע, דלטה T. עכשיו, מהו פי של T ועוד דלטה T? החתיכת מים האלו, איזה תאנה יש לו אחרי שהוא התנגש בצלחת? בציר Y. אפס, אנחנו מדברים פה על הציר Y, אז התאנה לפני שהתנגש בצלחת זה היה רו או S, U בריבוע דלטה T, התאנה אחרי שהוא התנגש בצלחת זה U. אוקיי? אז נובע מזה שמה? שהכוח החיצוני... איך הגעת לזה שזה שווה ל-0? כי הוא עוצר. הוא הגיע מאיזושהי מהירות, הוא עוצר, אבל הצלחת עוצרת אותו, זה הנחה. שבכיוון Y הוא עוצר, זאת אומרת הוא ממשיך כאילו בכיוון X. מה?
כן, כן, מינוס שווה לאפס, כן. זה M, כן. אבל בגדול כאילו המים ממשיכים, אבל לא בציר Y. לא בציר Y, בדיוק. אז עכשיו מה שיוצא לנו זה שמה? ה-F external, הכוח חיצוני, הוא בעצם P dot. כן? זאת אומרת, P של T ועוד דלתה T, פחות P של T, כל זה חלקי דלתה T. אז מה יוצא? מינוס רו S U בריבוע. זה הכוח החיצוני, זה הכוח שה... כרגע אנחנו מדברים על הרכיב Y, בסדר? הרכיב Y של הכוח שהצלחת מפעילה על המים. וזה כאילו לא תלוי בזמן. מה? זה לא תלוי בזמן. הוא לא תלוי בזמן, הוא גם לא תלוי בדלתה T. זה בעצם הנורמל, אתה יכול לשאול על זה, בעצם הנורמל שהמים מפעיל על... שהצלחת מפעיל על המים. כן, כן, האמת היא שפה אני הגדרתי פה, אני פה, פה יש פה איזושהי משהו לא כל כך יפה. אם אתם רוצים לעשות את זה באמת יפה, אז אתנה הוא בעצם מינוס M כפול U, נכון? כי המים יורדים למטה. או שאני אגיד, אבל ציירתי פה את הציר Y למעלה, אז זה מינוס M כפול U, יש פה מינוס, בסדר? יש פה מינוס, ולכן פה יוצא עם פלוס. אוקיי? באמת, כי הכוח שהצלחת מפעיל על המים הוא למעלה. ופה הגדר שהלמעלה הוא חיובי. כי פשוט הציירתי את זה עם החיובי. אז או שאני אמחק את הציור, או שאני אתקן את הציור. אז המינוס הוא לא משנה, זה פשוט תלוי ב... מה? המינוס הפלוס זה לא משנה, זה פשוט... כן, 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 ברור, ברור. זה פשוט הוא עוצר אותו. מה שחשוב זה שהכוח הוא בכיוון הפוך למהירות. הוא ירד למטה, ואז הכוח הוא למעלה. זה ברור, כן. זה לא היה החלק האתגרי בתרגיל הזה. חלק האתגרי היה להבין שיש לנו כאן איזושהי מסה שבעצמה תלויה בדלתה T ואני מחלק בדלתה T ואז יוצא לי משהו שהוא כבר לא תלוי בדלתה T. זה דבר יפה. המינוס הזה? זה מינוס הזה. אני עושה מינוס M כפול U. מינוס M כפול U. זה המינוס של המסה כפול מהירות, נכון? כן, מינוס מסה כפול, יש פה מינוס. אז למה מינוס? לא, כי המהירות היא שלילית, הוא יורד, המים האלו יורדים, אז ביחס ל-Y הם יורדים, אז שפתי פה מינוס. אוקיי, זהו, זה מה שרציתי להראות לכם, אז ראינו פה שני תרגילים עם מסה משתנה, אחד שזה הטיל ואחד שזה המים שנשפכים על המשקלות. אוקיי, עכשיו, זהו. אז עכשיו אנחנו מוכנים להתחיל את הנושא העיקרי של ההרצאה של היום. לא נסיים אותו, אבל נתחיל, שהוא הנושא של שימור תנה. שימור אנרגיה. שימור... כן. המינוס שמגיע בגלל שהיו שלילי, נכון? כן, כן. אז למה, אבל זה יהיו בריבוע שם, אז המינוס... לא, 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 לא. זה מינוס M כפול U, לקחתי את הביטוי ל-M, הצבתי אותו פה בפנים. אבל אם זה בגלל שהיו שלילי ויש שם עוד... לא, היה פה מינוס, אבל לא היו שני מינוסים. קח את הביטוי הזה, תציב אותו פה בפנים. מה אתה מקבל? אני שואל למה בביטוי של M גם אין מינוס? בגלל שיש שם גם U. לא, ה-M הוא לא... לא, זה לא... אז זה המסה היא חיובית. אבל היו שלילי, אמרנו. לא, ה-U גודל חיובי. אני מגדיר את U להיות גודל חיובי. אבל אני אומר, אם U הוא חיובי, אז... כן, זה מינוס Y קובע, בדיוק, זה כאילו יורד למטה. כן, סליחה, הדבר האחרון לגבי הדבר הזה, זה בעצם החיכוך ההידרודינמי, בסדר, שאנחנו לא נדבר עליו, אבל... טוב, אתם יודעים שבמכונית, ככל שאתם עושים מהר יותר, אז יש יותר, צריך, שורפים יותר דלק, יש יותר חיכוך,
זה קשור לזה שהכוח הוא פרופורציונלי למהירות בריבוע. זה מה שמעניין פה, כן? שככל שאתם עובדים יותר מהר, אז החיכוך לא גדל ליניאלי מהמהירות, אלא גדל כמו המהירות בריבוע. זה הרעיון פה. בסדר. טוב, אוקיי, שימור אנרגיה. אז כדי לעשות שימור אנרגיה, אני רוצה קודם כל להגדיר מושג שנקרא עבודה. אוקיי? ואחר כך אני אגדיר את האנרגיה. אז כרגע אני מגדיר מה זה עבודה. אתם... זה כוח כפול המרחק, לא? כן, דקה. למה אני מגדיר את זה בצורה כזאת? זה לא כזה ברור, אבל אנחנו מיד נגדיר את זה יותר טוב. אוקיי, אז מה בעצם ההגדרה של... מה ההגדרה של עבודה? אז אני מגדיר את העבודה בצורה כזאת. אני מגדיר W1, 2, אפילו, בוא נגדיר את זה בצורה כזאת. W1, 2, זה עבודה שכוח עושה כאשר גוף נע מנקודה אחת לנקודה שנייה, זאת הגדרה של עבודה, תמיד יש איזשהו מסלול, אוקיי? עבודה זה תמיד קשור למסלול, יש איזשהו מסלול, זה חשוב, ויש איזשהו כוח. ואני מגדיר את העבודה בצורה כזאת, אז אני לוקח את המסלול שלי, אני חותך את המסלול לחתיכות קטנות, אוקיי? חותך את המסלול לחתיכות קטנות. בכל חתיכה וחתיכה יש לו איזשהו דלתא R. דלתא R זה בכמה אני זז, זה הזזה שלי, אוקיי? אז נסמן אותו בדלתא RI. זה התנועה של החתיכה עליי במסלול. ויש באותו מקום איזשהו כוח בירוק. זה FI. אז לקחתי מסלול, חתכתי אותו להרבה חתיכות, ובכל חתיכה וחתיכה אני מסמן את הדלתא RI ואת FI. FI זה הכוח בחתיכה I, ודלתא RI זה כמה זזתי בחתיכה RI. מה זאת אומרת הכוח בחתיכה? מה? מה זאת אומרת הכוח בחתיכה? הכוח באותה נקודה. כוח בעצמו יכול להשתנות בתלוי איפה אתה נמצא. אוקיי, תניח איזשהו כוח, נגיד כוח הכבידה בין שני גופים. אז הוא שונה, אם אתה נמצא פה, אז הכוח הוא למטה, אם אתה נמצא פה, הכוח הוא במקום אחר. אוקיי, אז תדמיין, באופן כללי זה יכול להיות איזשהו כוח שיש לו במקום, ובעיקרון יכול להיות גם תלוי בזמן. זה הכוח על הגוף כאשר הוא נמצא בנקודה I, זה FI. אוקיי? ואני מגדיר עכשיו את העבודה בצורה כזאת, כמו שאתם יודעים, כאילו מי, נכון, מהגדרה של, איך אנחנו מגדירים בתיכון עבודה? זה מרחק כפול... זה מכפלה סקלרית, נכון? של הכוח כפול ההזזה. אוקיי? זאת ההגדרה של עבודה, אבל אני עכשיו רוצה לעשות את כל המסלול כולו, אז מה אני הולך לעשות את זה? אני אבחן את זה כסכום. אוקיי? אז יש לי סכום על I. אתה יכול בבקשה לצאת מהכיתה הזאת? זה הדלת. לא יודע, עד הפסקה. לא, זה לא טוב דרך אגב, זה ממש גרוע. זו הפעם הראשונה שאני מעיף עם מישהו מהכיתה שלי. רק שתדע. ככה אנחנו מגדירים עבודה. אז עבודה אנחנו מגדירים אותה, יש פה, כמכפלה סקלרית בין הכוח לבין... מי שאולי זוכר מהתיכון, אנחנו מגדירים איזה כוח כפול הזזה, כפול קוסינוס הזווית ביניהם. נכון? זאת הייתה הגדרה. עכשיו זה מצלצל. עכשיו, מה זה כוח כפול הזזה, כפול הקוסינוס הזווית? זה בדיוק המכפל הסקלרי. נכון? זה הגדרה של מכפל הסקלרי. אני מסתכל. עכשיו, החידוש, זה למדתם, את הביטוי הזה בעצם כבר ראיתם בתיכון. אולי לא זיהיתם את המכפל הסקלרי, אבל כן ראיתם את זה בתיכון. החידוש פה הוא שעכשיו אני רוצה לדבר על מסלול שהוא מורכב מהרבה חתיכות, מיד אני אגדיר את זה כאינטגרל. ואני עושה את הסכום על כל החתיכות הקטנות האלה, כן. למה זה פתח לזה? למה עבודה זה סכולר? כאילו למה עכשיו... מה הסיבה לזה? כי זה קבוע? אני... אז לכן הקדמתי ואמרתי, אני כרגע מגדיר את העבודה, למה אני מגדיר את זה לא ברור? זה יתחבר איכשהו לשימור אנרגיה ואז הכל יהיה בסדר. תביני מאיפה זה נובע. בסדר, אבל כרגע זה הגדרה פורמלית כזאת, לא, אין פה איזה משהו חכם. אוקיי? עכשיו, אתם מבינים שכאשר אני לוקח את הדלתא R'ים האלו, את החתיכות, לחתיכות אינפיניטזימליות, אני יכול להפוך את הסכום הזה לאינטגרל. אוקיי? זה מאוד מזכיר את ההגדרה של אינטגרל. והאינטגרל הזה יש לו שם, הוא נקרא אינטגרל מסלול, והוא מסומן בצורה כזאת.
F dot delta R. ככה אנחנו מצלים את זה, שמים גם את המסלול, וזה הביטוי שלו. עכשיו, מה זה נקרא אינטגרל מסלול? זה הגדרה שלו, זה אתם תלמדו ב-1 ו-2, אם ו-2, whatever, זה עושים אינטגרל עם מסלול, שנייה. מה זה אינטגרל מסלול? זה, זאת הגדרה שלו. תיקח את המסלול, תחתוך אותו לחתיכות קטנות, על כל חתיכה ותחתיכה, תיקח את הכוח כפול להזזה, במכפלה סקלרית, ותסכום את כל הביטוי, זה ייתן לך את האינטגרל. אוקיי? עכשיו, איך מחשבים אינטגרל למסלול? אז אתם תלמדו את זה באינפי 2, אנחנו פה נלמד רק מקרים מאוד פשוטים שקל לנו יחסית לחשב את אינטגרל למסלול, לא אמורים להיות אינטגרל למסלול מסובכים בקורס הזה, מקווה. כן. אפשר לכתוב את dr בתור dx, אנחנו נדבר על הדברים האלו, כן, בגדול, כן, אתה יכול כאילו, דרך אחת לפתור באמת אינטגרל למסלול זה לחלק את זה ל-x ו-y, ואז אנחנו נראה דוגמאות, בסדר? כן. זה עד I, אבל איפה הוא מתחיל? איזשהו מסלול, נגיד, מ-1 עד 2, איזשהו מסלול, זה לא כזה משהו. הוא שואל אינטגרל. לא, אני כתבתי פה, זה אינטגרל גמא, כאילו, זה המסלול. אתם רוצים, תרשמו מ-1 עד 2, זה לא אומר כזה משנה. מגמא עדיין? מה? מגמא עדיין? אה, לא, ה-I זה בסכום, לא באינטגרל. לא, זה ה-I. מה שחשוב לי שתבינו שה... אינטגרל רגיל, אתם הולכים מ-x שווה ל-5 עד x שווה ל-6, זה אינטגרל רגיל. פה אתם הולכים לאורך מסלול. אז זה שאמרתי לכם מאיפה התחלתי ולאן סיימתי, למעשה זה לא מספיק. אתם צריכים להגיד לי מה המסלול שעשיתם, אחרת אני לא יודע איך התיכון לקחת, אם לקחתי את התיכון, נגיד מסלול אחר, כן? בואו נדמיין שעכשיו אני עשיתי, אני לוקח מאותה נקודה לאותה נקודה, אבל בדרך אחרת. אז עכשיו יהיו לי חתיכות אחרות, הכוחות יהיו אחרים, אז אני לא יודע, זה יכול להיות תלוי במסלול, אוקיי? זה תלוי בכל המסלול, לא רק בנקודת ההתחלה והסוף, בעיקרון. מה? זה לא תלוי נקודות, זה תלוי מסלול. מסלול, בדיוק. זה נקרא אינטגרל מסלול והוא תלוי במסלול. אוקיי? זאת ההגדרה של עבודה. אוקיי. אפשר גם ללכת לחזור. עוד שאלות? לא? אוקיי. איך הגעת לאינטגרל? זה הגדרה. אני מגדיר אינטגרל מסלול בצורה כזאת. תיקח את המסלול, תחתוך אותו לחתיכות, תעשה מכפלה סקלרית בין הכוח באותה נקודה לבין ההזזה באותה נקודה, וזה הגדרה שלו. אוקיי? זה כמו, זה אותו רעיון כמו אינטגרל רגיל שגדלנו אותו כמו הסכום של המלבנים האלו. זה סימון, כן. מה ההגדרה שלו? זה. זה החתיכות הן אינפיניטסימליות, אבל יש סוף החתיכות. כבר מבינים את ההיגיון. אוקיי, יפה. אז זאת הגדרה של עבודה. עכשיו, למה בכלל עשיתי את הדבר הזה? כרגע בוא נשים את זה בצד, כאילו. זה יחזור אלינו עוד כמו בומרנג, עוד דקה. עכשיו אני רוצה לדבר על משהו אחר, כאילו לא קשור לכלום, אנרגיה קינטית. מה אנרגיה קינטית של גוף? זה האנרגיה של שריזה. מה? חצי? חצי מה? חצי mv בריבוע, בסדר? זה אנרגיה קינטית של גוף. גוף נקודתי, בסדר? אני רוצה לדבר על גוף נקודתי. גוף נקודתי, אנרגיה קינטית חצי mv בריבוע. האם זה סקלר או וקטור? וקטור. זה v בריבוע, אוקיי? זה הגודל של המהירות בריבוע ולכן זה סקלר. אוקיי, האם הוא שמור או לא שמור? איך אני אדע אם הוא שמור או לא שמור? אני אגזור את זה לפי הזמן, אוקיי? ככה מחשבים אם דברים נשמרים או לא. אז אני אחשב את השינוי בזמן של אנרגיה קינטית. אבל זה סקלר או פסול? אנחנו יודעים את זה. אם נגזור אותו זה... לא. זה שזה סקלר, זה אומר שהוא לא וקטור. זה לא קבוע. הוא יכול להשתנות בזמן. אז מי נגיד הוא תלוי בזמן בעיקרון. כן. אוקיי? אני גוזר אותו לפי T? אני גוזר אותו לפי T, לכן אני מסמן את זה בדוט. אז MV... אז מה אנחנו מקבלים? אז בוא נראה. אז אנחנו מקבלים בעצם... תזכרו איך... אני בכוונה עושה את זה לאט, כי אני חושב שראינו את זה, אבל בואו נחזור על זה. איך גוזרים גודל של וקטור. בסדר? אז אני מסמן את זה ככה, אני אכתוב את זה ככה. חצי M, איך אני יכול לכתוב V בריבוע בזאת הוקטור? כ... אתה יכול לעשות 2V בריבוע. אבל בלי שורש. V, אם יש לי V וקטור, איך אני מקבל את V בריבוע? V dot V, בסדר? V dot V. כן, אתם זוכרים? וכל זה, עכשיו אני רוצה לגזור לפי הזמן.
אז מה אני מקבל? אני מקבל חצי m v וקטור dot dot v, אוקיי? מכפלה סקלרית של הנגזרת של הראשון כפול השני, ועוד v וקטור dot v וקטור dot. אתם מבינים פה הדוטים האלו מה הם עושים, אוקיי? יש לי פה בעצם מכפלה, אוקיי? יש לי פה מכפלה. אפשר פשוט כאילו להתייחס לזה כמכפלה פנימית, כאילו שזה 2 כפול v כפול הנגזרת הפנימית שזה ביטה. אז לא, אז זה מה שאני אומר, זה נכון, אבל צריך להיזהר כי זה וקטור, כאילו איזה, מה אתה מקבל, איזה v אתה מקבל? בגודל? כאילו, את צודקת שדרך אחת להתקדם זה לומר מה שכתוב פה, זה הנגזרת זה יהיה פשוט m, v, v dot. אבל זה הגודל, זה הגודל v והגודל v dot, זה יעשה לי צרות. אז יותר נוח לי לעבוד בצורה כזאת, לכתוב את זה כ-v dot v, ואז לקבל מכפלה סקלרית של מה? אז מה אנחנו מקבלים פה בעצם? בוא נראה, מה יש לנו פה? קודם כל, שני הביטויים האלו הם זהים, נכון? המכפלה הסקלרית, אז בוא נרשום את זה כדי לחסוך לעצמנו. אז e kinetic dot הוא בעצם פשוט m v vector dot dot v. בסדר? כי שני האיברים האלו זהים, כי המכפלה הסקלרית היא קומוטטיבית. אוקיי, עכשיו, מה זה m v vector dot? זה פשוט m כפול a. m כפול a זה f. זאת אומרת, מה שיש לי פה זה בעצם F dot V. הבנה, זה לא סיגמא F? מה? זה סכום כל הגבול, לא? כן, F הכוונה היא למהירות, כן. שזה F dot. סך הכל הכוחות, כן. גוף נקודתי, אז F זה סך הכל הכוחות. אוקיי. בסדר. זה ביטוי לשינוי באנרגיה קינית. עכשיו תדמיינו לעצמכם שאתם מסתכלים על המסלול הזה ואתם שואלים את עצמכם, אני רוצה לדעת E קינטית 2 פחות E קינטית 1. אני רוצה לדעת האם לאורך המסלול הזה האנרגיה קינטית השתנתה. כן? 1 ו-2 זה הנקודות האלו. אני עושה את המסלול הזה שדיברנו עליו ואני רוצה לדעת האם האנרגיה קינטית השתנתה או לא. איך אני יכול לעשות את זה? אתה גוזר את זה. אני יכול פשוט לעשות אינטגרל של הדבר הזה בזמן, נכון? יש לי פה, זה הנגזרת, אז אם אני רוצה את השינוי בסך הכל, אני אעשה אינטגרל על הזמן. אני אעשה פה אינטגרל על הזמן מ-T1 ל-T2 של E קינטית דוט, כפול dt. בסדר? פה זה משפט היסודי של חדווה, השינוי באנרגיה קינטית זה פשוט האינטגרל של הנגזרת, אין פה איזה משהו מתוחכם. עכשיו אני אשתמש אבל בביטוי שהיה לי פה, עבור השינוי באנרגיה קינטית, מה אני אקבל? האינטגרל מ-T1 ל-T2 F סליחה, F וקטור dot V וקטור כפול dt. שזה אומר מה? זה בעצם מה שזה כתוב פה, זה בעצם הסכום על i, אם אני מחלק את המסלול הזה לחתיכות, fi וקטור dot vi וקטור כפול דלתא t. אוקיי? במקום אינטגרל אני כותב את זה כסכום. אוקיי? אז במקום ה-dt הזה יש לי עכשיו את דלתא t. אבל אם אני זה לא... כן? זה לא... כאילו, כל הכל לחתיכות? מה? זה מ-1 ל-2, כן, אני חתכתי לך הרבה חתיכות, בכל חתיכה וחתיכה יש לי את הביטוי הזה. בסדר? כולם איתי? מה הלאה? מה אני עושה עכשיו? רגע, חסר לי פה... רגע, למה זה כבר מסלול? מה? רגע, עוד רגע אתם עשיתם מסלול. אתה לא עושה לי את זה. זה עוד אינטגרל מסלול. פה זה אינטגרל בזמן. למה הפכת את זה? זה שווה לאינטגרל. זה הגדרה של אינטגרל. מה הגדרה של אינטגרל? זה פשוט תיקח את הפונקציה, כן, בנקודת ה-i וכפול דלתא t. זה פשוט הגדרה של אינטגרל רגיל. או, מה זה v דלתא t? vi דלתא t i? זה בעצם הדלתא r. נכון? זה השינוי. זאת אומרת, מה שאני מקבל פה זה ש-e קינטי 2 פחות E קינטי 1, השינוי באנרגיה קינטית שווה לסכום על I
אז אמרנו fi כפול דלתא ri. דלתא ri, נכון? כי מה זה המהירות של הגוף כפול כמה זמן עבר? זה ההזזה שלו. אתה רק לא משוואה תנועה כזאת, זה יכול גם להגיע. כאילו אם אתה לוקח את המרחק שעברת, אתה מגדיר אותו באמצעות כאילו הדלתא, חלקי הדלתא T שלך, אז ממש... כן, כן, מה שכתוב פה, כן, זה הדלתא, כן, מה שכתוב פה זה פשוט שהמהירות VI זה שווה פשוט לדלתא RI חלקי דלתא T. זה פשוט הביטוי הזה. VI דלתא T שווה לדלתא RI. מהירות כפול זמן שווה דרך. כן, בדיוק, מהירות כפול זמן שווה לדרך, זה הכל. אוקיי, עכשיו, מה זה הדבר הזה? מה זה הביטוי הזה? סכום על I, זה עבודה. זה בדיוק 1-2. אוקיי? אז המשפט הזה, אז קודם כל אתם עכשיו מבינים למה בכלל הגדרתי את העבודה בצורה כזאת, כי אני ידעתי שהולך לי להגיע איזשהו ביטוי כזה, שכאשר אני מחשב את השינוי באנרגיה קינטית, אני אקבל ביטוי כזה. והמשפט הזה, כמו שהגדרנו אותו, זה נקרא משפט עבודה אנרגיה. משפט עבודה אנרגיה. אוקיי, משפט עבודה אנרגיה מקשר בין השינוי באנרגיה קינטית לבין העבודה של כל הכוחות. אוקיי, שימו לב שלקחתי פה את כל הכוחות. שינוי באנרגיה קינטית שווה לעבודה של כל הכוחות. זה המשפט עבודה אנרגיה. שאלות ונצא להפסקה. מנואל. כן. לא היית יכול להגיד פשוט ש-EK של שטייל זה פשוט כאילו... אה, לא משנה. כן. זה כאילו ה-1 ל-2 זה כאילו נקודות, והעבודה בין 1 לעבודה שעושה בין 1 ל-2 על המסלול של הכוח. כן. כאילו אחד יש להם נקודות כאילו במרחב. זה התחלה והסוף. כאילו כן. כן, אני הלכתי מ-1 ל-2, דרך איזשהו מסלול, אז קודם כל אתה צודק, מה שרואים מפה זה שהשינוי באנרגיה קינטית יכול להיות תלוי במסלול. אוקיי, זה הגיוני, אם הלכתי נגיד דרך מאוד ארוכה, יכול להיות ש... אני... נגיד שזה חיכוך, כן? אם זה חיכוך לדומה, אז ככל שהדרך ארוכה יותר, אז אני אבד יותר אנרגיה קינטית. השינוי באנרגיה קינטית יהיה גדול יותר. אז בעיקרון הדבר הזה יכול להיות תלוי במסלול. מיד אחר כך נדבר על מתי זה לא תלוי במסלול, אבל כרגע השינוי באנרגיה קינטית שווה לעבודה של הכוחות. אוקיי? בסדר, זהו. זה, ואתם רואים שלא הנחתי פה שום דבר, זאת אומרת, זה תמיד נכון. אין פה שום הנחה, לא השתמשתי באיזושהי מנחות, זה לא עבור כוחות מסוימים, רק השתמשתי בחוק השני של ניוטון, F שווה ל-MA, והגדרה של מהירות והכל. זאת אומרת, המשפט הזה הוא משפט מאוד מאוד מאוד, כן, מאוד מאוד הייתי אומר, יציב כזה, לא, אין פה הנחות, כן, זה תמיד, זאת אומרת, השינוי באנרגיה קינטית, קינטית שווה לעבודה של כל הכוחות. של כל הכוחות, הכוונה היא סך הכל הכוחות. וזאת הסיבה שמגדירים עבודה. למה מגדירים עבודה? כי הוא השינוי באנרגיה קינטית. אוקיי? עכשיו, אם אתם זוכרים את הסרטון ששלחתי לכם עוד בנובמבר או משהו, אמרתי לכם, אנחנו נלמד למה זה חצי MV בריבוע. למה זה חצי MV בריבוע? כי אם לא הייתי שם פה חצי, הייתי נגיד שם MV בריבוע, היה לי יוצא פה בפקטור 2. במקום עבודה הייתי מקבל פי 2 מהעבודה, כן? עכשיו, אתה יכול להגיד מה אכפת לי? הרי תגדיר את העבודה כפעמיים כוח כפול מרחק הזה. זה לא כזה, זה לא כמה שני, אבל יש היגיון מסוים להגדיר את העבודה בצורה כזאת, כאינטגרל מסלול של הכוח, ולא כשתי אינטגרל מסלול של הכוח. אם אתה מקבל שזאת הגדרה של עבודה, אז הגיוני להגדיר את העבודה, את האנרגיה הקינטית עם החצי, כדי שאתה חוזר, אז החצי ילך ואתה תקבל שבדיוק השינוי באנרגיה הקינטית יהיה יותר מעבר לעבודה. אז גם מפה אתה יכול להגיע לאנרגיה של כאילו גובה, שזה כאילו אין כפול... בסדר, נגיע לאנרגיית כובע, לאנרגיה פוטנציאלית, נלמד את הכל. בסדר? אוקיי, זהו. אנחנו מסתכלים על תרגיל, כוח נתון F שווה למינוס MGY כובע, כוח קבוע בכיוון Y, ומבקשים ממני לחשב את העבודה עבור מסלול שהולך מ-X1, Y1 ו-X2, Y2. איך מחשבים את זה? לפי הגדרה. אחר כך נלמד אולי דברים אחרים, אבל כרגע אני פועל לפי הגדרה. לפי הגדרה. אני אומר דבר כזה, מה זה עבודה מ-1 ל-2? זה בעצם הסכום על I, fi וקטור, דוט דלתא ri. בסדר? למה זה? כי אף הגדרה. זה הגדרה של עבודה. בסדר? זאת הגדרה של עבודה.
אוקיי, אז איך אנחנו יכולים לכתוב את זה? זה סכום על I, Fi. עכשיו, מה זה Fi? מה זה מכפלה סקלרית? מכפלה סקלרית זה בעצם הרכיב X כפול הרכיב X והרכיב Y כפול הרכיב Y. זאת אומרת, בואו נפצל את זה לרכיבים. אז אם אני שאני אקבל זה Fi X דלתא X I ועוד Fi Y דלתא Y I. אני עובד לפי הגדרה, אני כותב את זה כמכפלה סקלרית, מכפלה של שני וקטורים זה AX DX ועוד AY BY, זאת הגדרה של מכפלה סקלרית, וזהו, לא שום דבר אחר. בסדר? ברור לכולם מה הדבר הזה? כן. אוקיי, עכשיו, מה אני יודע לגבי FIX? מהו הלכיד X של הכוח? אפס. אז הוא הולך. אז מה שנשאר לי זה למעשה הסכום על I של FIY כפול דלתא YI שהוא מה? למעשה עכשיו מה זה FIY? מינוס MG. מינוס MG. אוקיי? אז יש לי מינוס MG סכום על I דלתא YI. דלתא Y זה... עכשיו, מה זה הסכום של כל הדלתא Y'ים? הדלתא Y, אני כאילו עולה קצת, יורד קצת, עולה קצת, יורד קצת. בסופו של דבר, הסכום של כל החתיכות הזזות בדלתא Y, זה יהיה הזזה בסך הכל. זה יהיה מסלול. זה יהיה הזזה בכיוון Y בסך הכל. זה יהיה Y2 פחות Y1, כמה Y עשיתי. אוקיי? אין לי פה את... המסלול הוא נפרס פה על מישור XY, אבל... הזזה שמעניין אותי פה זה הזזה ב-Y. זאת אומרת, מה שאני מוצא, וזה הביטוי בסוף, אז בואו נשאר את זה פה, זה, אז W1, 2 שווה למינוס MG Y2 פחות Y1. זאת התשובה. עבודה זה מינוס MG כפול, כן, זה בעצם, אתם כבר מתחילים לזהות את זה, זה ה-MGA שלנו, בסדר? איכשהו זה קשור ל-MGH, כן? שינינו את ה-FIY במינוס MG, כי זה הכוח היחידי. כן, הכוח נתון, זה נתון לי שהלקוח אין לו רכיב X, רכיב Y זה מינוס MG, זה נתון. אוקיי, ולמה יש רק את Y2 Y1, למה אנחנו צריכים לחלק את זה? לא, אני, זה, הדלתא YI זה כל החתיכות, אז אני, תסתכל, תדמיין שאתה קצת עולה ב-Y, קצת יורד ב-Y, קצת עולה ב-Y, אבל בסך הכל, סך הכל כל החתיכות זה כמה זזתי. ואפשר לה. אפשר לחבר אותם בעצם בגלל שאנחנו נשחק ב-Y והכוח הוא ב-Y? כן, זה הביטוי שמופיע פה. הביטוי שמופיע פה זה הזזה בסך הכל בכיוון Y. מה הזזה בסך הכל בכיוון Y? זה Y2 פחות Y1. זה ממש הקו הליניאר בין Y2 ל-Y1. אין פה קו ליניאר, זה רק הרכיב Y. זה לא מעניין אותי מה הוא עושה ב-X. מבחינתי ב-X הוא יכול לעשות איזה מה שבא לו. יש שינוי הרי של ה-Y. יש מסלול שלם, כאילו... כן, ה-Y יכול להשתנות, לעלות ולרדת. לכן הדלתא Y ממחירים חיוביים, אני הולך, חלקם שלילים, יורדים, אבל בסך הכל סכום של כל ה-Y'ים, זה נודל את ההזזה בסך הכל. רגע, שנייה, מה? זה שקול בעצם לזה שאני כאילו משאיר את זה כאינטגרל, ואז בסוף... אני אגיע לאינטגרל, כן, כן. תשובה היא כן, אנחנו נראה את זה מיד. זה מה שאני מתוצא לי, כאילו... שזה אינטגרל, כן. אז כאילו פה נגיד, זה לא תלוי במסלול. מצוין, מצוין. במקרה הזה, שימו לב, זה תלוי רק בין תחולת התחלה ונקודה בסוף. עכשיו, אחר כך נדבר, נראה מתי זה, כן, תלוי במסלול פה. למה אפשר לעשות, למה אפשר לחלק את זה לדלתא X ולדלתא Y, זה לא מול? זה מכפלה סקלרית, זה הגדרה של מכפלה סקלרית, אין פה חלוקה, לא חילקתי שום דבר. פשוט הגדרתי, זה הגדרה של מכפלה סקלרית, אין פה משהו אחר, זה לא שחילקתי. זה לא שיש לי עבודה, זה חשוב, שימו לב, אין לכם עבודה בכיוון X ועבודה בכיוון Y, זה לא עובד בצורה כזאת. עבודה הוא סקלר, פשוט מה הביטוי לסקלר, יש לו, זה הביטוי שלו. אוקיי. עכשיו בואו נראה דוגמה נוספת. כן. אוקיי, אז עכשיו זה דוגמה, זאת הייתה דוגמה ראשונה. עכשיו דוגמה שנייה. אני רוצה לקחת משהו כזה, אני רוצה F שהוא FY בכיוון Y כובע. זאת אומרת, הכוח עכשיו תמיד בכיוון Y כובע, אבל הוא יכול להשתנות. הוא יכול להשתנות לאורך המסלול.
אוקיי? פה במקרה הזה זה הקבוע, זה פשוט מינוס NG. פה בתרגיל הזה הוא בכיוון מייקוב, אבל יכול להשתנות. אוקיי? שימו לב שאני מניח פה, זה הנחה שהוא תלוי רק ב-Y, הוא לא תלוי ב-X. אוקיי? הכוח שלי הוא בכיוון Y והוא תלוי רק ב-Y. זה יכול להיות לי בעיקר, מה נקרא? N שווה למשהו כפול Y ועוד משהו כפול X. זה לא טוב, זה לא התרגיל שלי, בדיוק. אבל זה כאילו... זה שלי, אנחנו נראה את זה, זה התרגיל השלישי. כרגע, התרגיל שאנחנו בונים את זה. עכשיו, הדבר הזה עדיין יהיה נכון, וכמובן השאלה היא לחשב את העבודה. בסדר? הדבר הזה יהיה עדיין נכון, המעבר הזה עדיין יהיה תקף, נכון? כי עדיין אני יכול לחלק רכיב X ל-Y, לקוח רכיב X, אני אשאר רק עם רכיב Y. זאת אומרת, מה שמקבלים זה שהעבודה, זה מה שכתוב פה, זה בעצם סכום על Y, F, I, F, Y, I, Delta, Y, I. אוקיי? זאת אומרת, סכום על I, F, של y i delta y i. אוקיי? מקודם ה-f היה קבוע, אז הוצאת אותו מחוץ לסכום. עכשיו הוא יכול להשתנות. מה זה הדבר הזה? מה יש לנו כאן? מה זה הביטוי הזה? סכום של איזושהי פונקציה בנקודה מסוימת כפול הזזה? זה אינטגרל, אוקיי? זאת אומרת, מה שרשום פה זה בעצם אינטגרל מ-y1 ל-y2 f של y dy. זאת אומרת, עבודה של הכוח הוא בעצם האינטגרל של... עבודה של הכוח הוא בעצם האינטגרל של הכוח. אוקיי? אבל שימו לב שהייתי צריך להניח פה שהכוח הוא רק בכיוון אחד, הוא רק לא תלוי הוא לא תלוי ב-y, הוא תלוי ב-x. אוקיי? אז שימו לב ל... כן. זאת הגדרה של אינטגרל. המעבר מפה לפה זאת הגדרה של אינטגרל. ואם נגיד יהיה לך במקום y זה תלוי ב-x, אז במקום y זה... שנייה, זה... עכשיו יהיה תרגיל 3. אז הייתי בצרות. בסדר? לא יכול להיות להפוך את זה לאינטגרל, כי כל ההנחה פה זה שזה תלוי רק ב-y. אתה רואה איפה אני... באיזה x אתה נמצא? אני לא יודע, אם אתה... אם זה היה תלוי רק ב-x, אז הייתי בצרות. אבל אם זה היה רק x, אז זה היה מ-x1 ל-x2, fx כפול dx, לא? כן, אבל איזה x הייתי בוחר? כאילו, פה יש לך איזשהו אינטגרל, עכשיו אני רץ על ה-y, נכון? אני רץ מ-y1 ל-y2. איזה x אני שם? x1 ו-x2, לא? לא. מה זה x1 ו-x2? זה x1 לא, כי הוא משתנה תוך כדי. הוא תוך כדי משתנה ה-x. אז כל החתיכות הן שונות. אתה לא יכול... בגלל שזה כאילו ציר y, אז יכול להיות שזה, אבל אם זה לא יעבוד בהכרח גם על ציר x. זה יכול להיות תלוי ב... אמרנו שוכח על בבות. יופי, מצוין. עבודה ממש. טוב. אוקיי, בסדר. אז עכשיו, אוקיי, תרגיל שלוש. נשארש, אוקיי, אז ראינו, כוח קבוע, זה כוח קבוע. כוח, זה נקרא כוח חד-ממדי, זאת אומרת שהוא בכיוון מסוים, וגם הגודל שלו תלוי רק באותו, כאילו הוא בכיוון Y, וגם הגודל שלו רק תלוי ב-Y. עכשיו נראה איזושהי דוגמה נוספת. אז נגיד שנתנו לנו כוח כזה, F, שהוא שני AXY, AX בריבוע. יש לו רכיב X ורכיב Y, והם תלויים רק גם ב-X וגם ב-Y. אוקיי? ומבקשים ממני לחשב את העבודה, כאשר אומרים לכם לחשב את העבודה באופן כללי, חוץ מהמקרים הפשוטים האלו, שראינו שזה לא תלוי בעשור, אתם צריכים להגיד לכם מה המסלול. אוקיי? אז יש לנו פה שני מסלולים. אז יש לנו פה את העבודה במסלול שחור. אוקיי? זאת אומרת שהוא מורכב מחלק 1 ו-2. אוקיי? נגיד שזה 1. זה 1, זה נקודה 1-1. בסדר? בוא נעשה את זה ככה. איזשהו מסלול כזה פשוט, בגודל 1. זה המסלול, זה המסלול הראשון, זה המסלול השחור, ויש מסלול כחול שהוא המסלול הזה. אוקיי? המסלול הזה. אז זאת, הנקודת התחלה היא תמיד ראשית הצירים, נקודת הסוף היא תמיד אחד אחד, אבל או שאני הולך ימינה ולמעלה, או שאני הולך למעלה וימינה. זה שני המסלולים. כן. F זה הגדרה של הכוח. F הוא תלוי ב-X ו-Y, והוא שני AXY, זה נתון. ו-AX בריבוע, זה הנתון של השאלה, זה הביטוי של הכוח.
יש לו רכיב X ורכיב Y, זה נתון. בכל מקום זה הביטוי שלו. תראה, כוח הוא תלוי במקום. ואי זה קבוע כאן. זה פשוט הכנסתי את A כדי שיהיה משהו עם היחידות שלא תתחיל לשאול יותר מדי שאלות על היחידות. אוקיי? אז יש לנו פה שני מסלולים, את המסלול השחור שהוא מורכב מ-1 ו-2 ואת המסלול הכחול שהוא גם כן מורכב משתי חלקים, 1 ו-2. אוקיי? אז זה שני תרגילים. תרגיל אחד, חשב את העבודה לאורך המסלול השחור. תרגיל שני, חשב את העבודה לאורך המסלול הכחול. עכשיו, איך אנחנו נפתור את התרגיל הזה? אז בעצם אנחנו נפתור את התרגיל הזה בזה שאני חשב את העבודה. אתם יודעים שהעבודה היא, אפשר לחתוך אותה לחתיכות וחתיכות. אז אם אני רוצה להגיד את העבודה של כל המסלול השחור, אני יכול לחשב קודם כל את העבודה במסלול השחור האחד, ואז את העבודה במסלול השתיים. אוקיי? כי לפי הגדרה שלו זה קח מסלול, תחתוך אותו לחתיכות לחתיכות. אז אין בעיה, אז אני קודם כל אקח את החלק הזה, אחתוך אותו לחתיכות, ואני אקח את החלק השני, ואני אחתוך אותו לחתיכות. מה? ואז הסכום של העבודות? ואז הסכום של העבודות, כן. כי העבודה, כן, הגדרנו, זה סכום של כל החתיכות. אז בסדר, אין בעיה. יש את החתיכות האלו ויש את החתיכות האלו. אוקיי? כן. נתון, נתון. כל זה עוד בנתוני השאלה. אוקיי? זה, כן. זה גרף של מה הם הצירים? X ו-Y. X ו-Y. מתארים איזשהו מסלול שהולך מראשית הצירים לנקודה 1-1. הוא לא יכול ללכת בקו ישר? הוא יכול גם, זה פשוט התרגיל. זה התרגיל שלי, הוא נתון, זה הכוח וזה המסלולים. אתה רוצה בתרגיל בית, תעשה עוד מסלול, כן, סתם. פשוט, כמו שאתם מבינים, זה מאוד נוח כאשר המסלול מורכב מחתיכות שהן רק בכיוון מסוים. אז לקחת את התרגיל הכי פשוט. בסדר, בתרגול אתם תראו משהו קצת יותר מורכב. אוקיי? כולם איתי? טוב, יאללה. אז בואו תתחילו לעבוד עכשיו. אז קודם כל, בואו נסתכל על המסלול השחור. בסדר? מסלול, מסלול שחור. אז אני אומר שהעבודה זה סכום של W1 ועוד W2. אז בואו תחשבו בבקשה את W1, תגידו לי מה זה. תזכרו, כן? בואו אני אתחיל איתכם. אני רק אתחיל איתכם תוך כדי שאתם כותבים. תזכרו שהגדרה של עבודה זה סכום על IFI.DELTA-RI. זה הגדרה של עבודה. נכון? זאת הגדרה של עבודה. אז... וזה אני גם יכול לכתוב כסכום על IFIX דלתה XI ועוד FIY דלתה YI. זה כתוב שם בעבודה של הציר X זה 2 כפול A כפול X כפול Y? 2 כפול A כפול X כפול Y, קומה A X בריבוע. זה נכון תמיד, הביטוי הזה נכון תמיד לכל עבודה. זה נכון לכל עבודה. עכשיו אני רוצה שתחשבו את הביטויים האלו, את העבודה W1 ואת העבודה W2 ואת הסכום שלהם. אתה רוצה כאילו עד הנקודה 1-1? אני רוצה עד הנקודה 1-1, דרך שני מסלולים, דרך אחד זאת ודרך אחד אחרות. זה נקרא איזה W1, זה יהיה עבודה למסלול הזה, וזה יהיה W2. לא, ואתה חושב שהוא מגדיר בתור 1 ו-2 מבחינת התנועה? אז המסלול השחור מורכב מ-1 ו-2. בסדר? זה W1 וזה W2. והעבודה זה סך הכל העבודה. W1 ועוד W2. זה מסלול השחור. במסלול הכחול זה W1 וזה W2. אז למעשה הדבר הזה, מה שכתבתי פה זה נכון לשני המסלולים. אוקיי? הדברים האלו הם כלליים. עכשיו אנחנו נשווה פה את המסלול השחור, ופה אני אעשה את המסלול הכחול. מסלול כחול.
עבודה? עזוב יחידות כרגע, בתרגיל הזה... שמתי, שימו לב, הנקודות, כאילו, הנקודות האלו הן לא נהיות ביחידות של מטרים, אני לא יודע מה. אז אם אתם רוצים לעשות את זה נכון, אז אתם צריכים להגיד שהנקודות זה 1 מטר, 0 מטר, 1 מטר. טוב, יש? מוכנים? אוקיי. אז בואו נתחיל לעשות W1. אני משתמש בנוסחה הזאת, אוקיי? אני צריך לעשות את הרכיב של הכוח בכיוון X כפול הזזה בכיוון X ואת הרכיב בכוח בכיוון Y כפול הזזה בכיוון Y. עכשיו, אם אני מסתכל על המסלול השחור, תסתכלו פה שנייה כולם, פה, החתיכה האחד, באיזה כיוון זה? X. זאת אומרת שמה? זאת אומרת שהדלטה YI הוא 0, אוקיי? נשאר רק הדלטה XI. זאת אומרת, מה שיש לי פה זה למעשה סכום על I של FIX, אז מה זה FIX? זה הרכיב X של הכוח שהוא פעמיים AXIYI, כן? זה הכוח ברכיב בנקודה XY, כפול דלטה XI. אוקיי? כולם ברור מה שעשיתי? דקה. לכולם ברור מה שעשיתי? לקחתי רכיב X, הצבתי אותו פה בתוך הנוסחה. למה לא לקחתי רכיב Y? כי הוא אפס. כי אין הזזה בכיוון Y. יש כוח אמנם, אבל אין הזזה. אוקיי? וגם YI. אוקיי, עכשיו אני מסתכל על הביטוי הזה ואני אומר, רגע, שנייה, מהו YI? באיזה Y אני נמצא? אפס. אז לכן הדבר הזה שווה לאפס. אוקיי, למה? כי YI שווה לאפס. זה בגלל שבחרתי את ה... אתם כבר מבינים, זה בגלל שאני פה, על החתיכה הזאת, למי הייתי פה, כנראה זה היה קצת שונה. עכשיו בואו נרשום מהו W2. W2, אז אני משתמש עוד פעם בנוסחה הזאת. עכשיו, באיזה כיוון הוא W2? המסלול 2? בכיוון 2, בסדר? זה הרכיב הזה. הוא רק הזזה בכיוון 1. לכן מה שנשאר לי זה הרכיב Y פה. אז יש לי פה סכום על I, FIY, הרכיב Y של הכוח, שהוא בעצם AXY, אז אני יושב פה AXY, כל זה בריבוע, כפול דלטה E, דלטה, כפול דלטה מה? דלטה YI. כן? זה. אני זז ברכיב, אני זז רק בכיוון Y, אז יש לי את הרכיב Y של הכוח, כפול הזזה בכיוון Y. דלטה YI זה 1. אוקיי, עכשיו בוא נראה. מהו XI? 1. למה 1? זה המסלול הזה, זה המסלול מספר 2, ולכן נמצא ב-X שווה ל-1. אז מה שיוצא לי פה זה בעצם A כפול סכום על I דלטה YI. נכון? עכשיו, מה זה סכום על I דלטה YI? זה כמה זזתי בסך הכל בכיוון Y. כמה זזתי בסך הכל בכיוון Y? 1. אז יוצא מפה A. אוקיי, נהדר. עכשיו נסתכל על המסלול הכחול. בסדר? אני ממשיך עם השחור סך הכל אפשר לשאול ל-A. גם המסלול הכחול? אוי ובוי. לא, המסלול השחור בסך הכל הוא A. כן, תודה. אז W שווה ל-A. 0 ועוד A זה A. מצוין. כן, תודה. מעולה. ועכשיו נסתכל על המסלול הכחול. אתם רוצים לעשות לבד? בואו תעשו לבד מהו W1 ומהו W2 ומהו W. זה בכל? לקול, לצעוק, אני לא שומע. שהמסלול יקרה? אוקיי. שאלה מצוינת. שאלו אותי
משהו לא מסתדר. מבחינת חוקי ניוטון, אם המלך איפה הגוף נמצא, אז הוא עושה איזשהו מסלול. אז מה פה פתאום אני, כאילו, איך יכול להיות שאני קובע את המסלול? לא, זה לא משנה בגלל שבסופו של דבר תגיעו את התשובה, אבל אני משנה... לא, אז אני רוצה לענות לזה. אז התשובה היא כזאת. מתי הדבר הזה יכול להיות רלוונטי? תדמיין לעצמך שלגוף הזה פועלים כמה כוחות. ומה שמבקשים ממני זה עבודה של הכוח הזה. מסיבות כלשהן, אוקיי? אז כנראה כדי שהוא יעשה את המסלול הזה דווקא, המסלול הזה דווקא, שיש עוד כוחות שפועלים עליו. אוקיי? אז מה שאני מחשב פה זה עבודה של הכוח הזה במסלול הנתון. אבל אתה צודק שמבחינת הדינמיקה, כנראה זה לא יקרה. זאת אומרת, כנראה הוא לא יעשה את הזוויות החדות האלו. כן, אין סיכוי. כן. מה? שתי A. שתי A? בוא נראה. בוא נראה. אוקיי, W1. אני מסתכל על W1, יש לי כאן ביטוי כללי. עכשיו, אז זה פה במסלול אחד כחול. מה, באיזה כיוון הוא? Y. לכיוון Y, בסדר? זה המסלול הכחול. לכן מה שנשאר לי זה רק החלק ה-Y. אז יש לי פה סכום על I, רכיב Y. מהו רכיב Y? זה בעצם AX בריבוע. זאת אומרת, יש לי פה AXI, כל זה בריבוע, כפול דלתה YI. בסדר? לכולם זה ברור, זה בא מפה. בסדר? כוח כפול הזזה. עכשיו, מהו XI? אפס. אפס. לכן יוצא פה אפס. למה? כי XI שווה לאפס. למה הוא שווה לאפס? כי זה המסלול הכחול למספר אחד. עכשיו, נו, אני אסתכל על המספר הכחול מספר 2. יש לי פה סכום על I. המסלול כחול מספר 2 באיזה כיוון הוא? X. X. לכן מה שיש לי פה זה הרכיב X של הכוח, שהוא פעמיים AXIYI, כפול מה? כפול דלתה XI שווה XI זה 1, Y בוא נראה. אז יש לי שתי A שיוצאים החוצה. עכשיו, מהו XI? 1 לא, YI מהו XI? YI XI משתנה, אני לא יודע מה הוא זז, הוא זז מ-0 ל-1, אני לא יודע מה הערך שלו. מהו Y? אז אני משאיר אותו כמו שהוא. מהו YI? YI הוא 1, למה? כי זה המסלול שהוא נמצא פה למעלה. לכן את זה 1 אני יכול להוציא החוץ. אז מה שיש לי פה זה בעצם סכום על I כפול XI דלתה XI. דלתה XI זה 1. מה זה הדבר הזה? מה כתוב פה? זה אינטגרל. זאת אומרת יש לי פה פעמיים A כפול אינטגרל של X DX מ-0 עד 1. רגע, בוא נשאר את זה פה יותר גדול. פעמיים A אינטגרל מ-0 עד 1, x dx. אוקיי? זה חשוב. xi הוא לא 1, הוא משתנה לאורך המסלול. מה הערך של האינטגרל הזה? זה חצי, נכון? הפונקציה הקדומה זה x בריבוע חלקי 2, אני מציב את הגבול העליון של זה 1, פחות 0, זה נותן לי 0, אז מה שיוצא זה חצי. זאת אומרת, התשובה היא פה a. אז העבודה בסך הכל גם כן יוצאת a. אז הפלא ופלא, למרות ש... כל אחד מהמסלולים פה הם שונים אחד מהשני, עדיין העבודה במסלול הכחול שווה לעבודה במסלול השחור. יכול להיות, נכון, כי יכול לבחור מסלול שבו יצא לנו משהו שהוא שונה מהר, או שזה תמיד חייב להיות? או, שאלה מצוינת. למה שאלה מצוינת? זה מהשאלות שאני בדיוק עכשיו הולך לענות עליהן. עוד שאלות לגבי התרגיל הזה. איך זה אינטגרל? זה סכום על I, זה הגדרה של אינטגרל. סכום על I, פונקציה בערך מסוים, כפול כמה זזתי. זה בדיוק ההגדרה של אינטגרל, כן? מה זה אינטגרל? תדמיין, מה זה אינטגרל של f של x dx מ-0 עד 1? זה הסכום על i, xi, f של xi כפול דלתה xi. אם הייתי כותב את זה ככה, זה אתה מסכים שזה פונקציה, שזה הגדרה של אינטגרל? איזה פונקציה זאת? זאת הפונקציה x. אוקיי? זה אינטגרל של איזה פונקציה x. אוקיי? זה מבלבל אותך כי כאילו, מה זה x? אני חושב שאם הייתי כותב, נגיד x בשלישית, היית חי יותר בשקט עם זה. אתה אומר, כן, זה אינטגרל של... אם היה פה כתוב, נגיד x בשלישית, היית יותר מזהה שזה אינטגרל. זה הפונקציה x, מסתבר, במקרה הזה, זה פונקציה קלה, זה הפונקציה x. אוקיי? אז שימו לב, לנקודה הזאת. אתם רואים שזה חשוב שזה אינטגרל, אם הייתי שם קבוע, הייתי מקבל שני A או משהו, כן? אז החצי הזה נובע מהאינטגרל, זה חשוב. בסדר? מה זה? לאן יצא שתיים? מה? לאן יצא שתיים? פה, היה לי פה שתי A, זה אינטגרל של X, האינטגרל של X זה X בריבוע חלקי 2, ואז יוצא חצי.
אוקיי, נהדר. אז עכשיו, אם אין עוד שאלות, אז עכשיו אנחנו יכולים להתקדם. זה כל, עכשיו ראינו כל מיני דוגמאות, בסדר? וראינו דוגמאות למעשה של כוחות שבמקרה הזה היה יכול לחשוב, זה היה אפשרי לחשוב שהכוח יהיה תלוי במסלול, אבל בדקנו שני מסלולים וראינו שזה אותה עבודה. עכשיו אני רוצה לשאול את השאלה, איך אני יודע האם העבודה תלויה במסלול או לא? אז מסתבר שיש איזושהי קטגוריה של כוחות, אוקיי? שיש להם שם, הם מקרים כוחות משמרים, כוחות משמרים. מה ההגדרה של כוחות משמרים? זה כוחות שעבורה העבודה לא תלויה במסלול. תלוי רק בנקודת התחלה ונקודה סוף. נגיד כוח כבידה זה אחד, נכון? מה? נגיד כוח כבידה זה אחד, נכון? אז כוח כבידה אני אראה איזה דוגמה אחת. נגיד כוח ביץ זה לא. כוח ביץ זה גם יהיה. זה גם יהיה? כן. יש לנו נגיד כוח. כוחות משמרים, אז מה ההגדרה של כוח משמר? הגדרה היא, יש למעשה שתי הגדרות שהן שקולות. זה יפה דווקא השקילות בין שתי הגדרות האלו, שימו לב. הגדרה ראשונה זה הכוח שהעבודה לא תלוי במסלול, בסדר? W1-2 לא תלוי במסלול. ומה זה כן תלוי? בנקודת התחלה וסוף, בסדר? רק התחלה וסוף. עכשיו, הגדרה מספר 2, זאת אומרת שהכוח הקודם הוא לא כוח משמר? הוא כן כוח משמר, כי הוא לא תלוי במסלול. למה? הוא היה תלוי במסלול, הוא תלוי ב-X-Y. לא, אבל בשני המסלולים יצא A ופה ו-A פה. המסלול השחור והמסלול הכחול, שניהם נתנו לנו A. כמובן זה לא מוכיח שום דבר, כי כדי שהכוח יהיה משמר, צריך שכל המסלולים, לא משנה מהם, תמיד העבודה יצא את העבודה. אני פה בדקתי 2, יכול להיות שיצא לי בפוקס. אני אוכיח לכם שזה כוח משמר. זאת אומרת שהעבודה צריכה להיות כאילו לא תלויה ב... לא תלויה במסלול, זה נקרא כוח משמר. בסדר? למה משמר? כי יש שימור אנרגיה. בסדר? אתם כאילו רואים את ה... אחר כך נחבר את כל הקצוות ביחד. אוקיי, זה הגדרה ראשונה. עכשיו, הגדרה שנייה, ואחר כך אני אנסה להוכיח את השקילות בין שני המשפטים. הגדרה שנייה, זה כוחות ש-W שווה ל-0, על כל מסלול סגור. שעל כל מסלול סגור העבודה היא אפס. זאת ההגדרה של מסלול סגור, זה כאילו שמתחיל ומסיים באותה נקודה. אוקיי? אם אתם יכולים להוכיח את זה, ועכשיו אני עכשיו הולך לדבר על השקילות בין שני המשפטים. אני הולך לראות להם שאם זה נכון, אז השני נכון וגם לאפס. רגע, אז הכוח שעכשיו עושים הוא לא כוח משמר או שהוא הוא דווקא כן כוח משמר, לא הוכחתי את זה, אבל זה כוח משמר. רגע, אבל הוא לא מסיים באותם, הוא לא מסלול סגור? לא, זה לא מסלול סגור. אם מסלול סגור זה אומר שאתה מתחיל ומסיים באותה נקודה, אז העבודה היא תהיה אפס. אבל נגיד אם הכוח היה רק זז בציר איקס, אז כוח לא יכול לזוז. אם הנקודה, אם הגוף הזה היה רק זז בציר איקס, אז העבודה הייתה שווה לאפס. לא, מסלול סגור זה אומר שמתחיל ומסיים באותה נקודה. יכול להיות גם מתחיל ומסיים באותה נקודה. יכול להיות גם שהוא זז והעבודה עדיין שווה לאפס. כן? לא, כן, זה לא בעיה. זה לא הפוך, זה לא שהעבודה רק על מסלולים סגורים עבודה היא אפס. זה לא זה, זה שהעבודה היא אפס על כל מסלול סגור. אם המסלול לא סגור, לא אכפת לי. מה שכן אכפת לי זה שלא משנה מה המסלול עשית. יש שתי הקדות. כן. כן, הם שני מוצרים אחד מהשני, עכשיו אני רוצה להוכיח לכם. כאילו, הם שני, הם שקולים. אתם יכולים לקבל או את הגדרה הראשונה או את הגדרה השנייה. אז אני עכשיו הולך להוכיח את שני השקילות, איך מוכיחים שקילות? אני אניח את הגדרה הראשונה ואני אגזור את הגדרה השנייה, אחר כך אני אגזור את הגדרה השנייה ואני אוכיח את הגדרה הראשונה. אוקיי? ברור? אז בואו נתחיל מהגדרה ראשונה, אני עכשיו הולך לעשות את המסלול הזה, מ-1 ל-2. אני אניח שזאת הגדרה נתונה, שזה כוח שמקיים את התנאי ראשון, אני רוצה להוכיח שזה מקיים את התנאי השני, אוקיי? זה כיוון סיום די קל להוכיח, אוקיי? איך אנחנו מוכיחים את זה? אם אני יודע שיש לי כוח שעל כל מסלול, שהעבודה על כל מסלול תלויה רק בנקודת התחלה וסוף,
איך אני אוכיח את המשפט 2? אפשר לקחת מסלול שפשוט לא מסלול את המינוס. אפשר לקחת מסלול שפשוט לא עשה. זה הכיוון הפוך, זה מ-2 ל-1. אפשר לקחת מסלול שפשוט לא עשה, ואז ה-0. בדיוק. אז זאת אומרת, בוא, אני יודע, אז אני רוצה, אני יודע שהמסלול לא תלוי ב... אני יודע שהעבודה לא תלויה במסלול. עכשיו אומרים לי, זה המסלול שלי, תחשב את העבודה. אז אני אומר, אין בעיה, בוא ניקח עכשיו עוד מסלול. המסלול שהוא בעצם לא עושה כלום, כן? הוא מתחיל ונשאר באותו מקום. מה עבודה על מסלול שלא עושה כלום? לפי הגדרה זה אפס, נכון? לא זזתי, הדלתא שלי הוא אפס, אז עבודה היא אפס. אבל מצד שני אני יודע שעבודה על מסלול הפיצי שווה לעבודה על מסלול הגדול. למה? כי הם מתחילים מסיימים באותה נקודה. אז לפי הגדרה אחד חייב להיות שעבודה היא אפס, לכן עבודה היא אפס, והוכחתי את 2. אבל אם נגיד יש לי נקודה ונקודה, זאת אומרת, אני רוצה, אני יודע שהעבודה היא המסלול, על כל מסלול היא אותו דבר, אני רוצה להוכיח שעבודה על מסלול סגור היא אפס. הנה, הוכחתי, עבודה על מסלול סגור היא אפס. אני לוקח אז בכוונה את המסלול הסגור. כן, כן, כי אני רוצה להוכיח שעבודה על מסלול סגור היא אפס. אני אקח מסלול סגור ואני אגיד, אין בעיה, אני אקח עוד מסלול סגור שהוא פיצי, שהוא לא עושה כלום, ואני יודע שעבודה לא תלויה במסלול, לכן עבודה על המסלול הפיצי שווה למדוד המסלול הגדול, עבודה על המסלול הפיצי היא אפס, ולכן עבודה על המסלול הגדול הוא אפס, ולכן הוכחתי את 2. אם אני מניח 1, אני מוכיח את 2. זה הכיוון הקל. עכשיו אני אעשה את הכיוון הסרט יותר קשה. רגע, אמנואל, אתה אומר שיש להם את אותה עבודה בגלל שאמרת שזה כוח משמר לפי 1? כן, אם אני מניח את הגדרה מספר 1, אני מוכיח את הגדרה מספר 2. אוקיי? זה הרעיון, אני מניח שזה עבודה שעל כל... אוקיי, עכשיו אני אעשה את הכיוון השני. המעגלים, אבל אם ההגדרה של עבודה זה כאילו הסכום של כל המרחקים כפול הכוח. כן. עכשיו, כשאתה עושה מעגל שלם, יש לך ממש את כל המרחקים. נכון, נכון. ואם זה אומר שהסכום שלך יצא כאילו גודל מסוים, אבל כן. אם לא זזתי, אז אין לי גם מרחק שעברתי. נכון, לכן עבודה היא אפס. נכון, אבל במקרה הראשון, למה עבודה שווה אפס? כי אני יודע ש... אני יודע לפי... אם אני מניח אחד, אם אני מניח אחד, אז העבודה תלויה רק בהתחלה ובסוף. ולכן העבודה של המסלול הגדול חייבת להיות שווה לעבודה של המסלול הקטן. כאילו עשית את 2 והסתמך על 1? בדיוק. אוקיי. הנחתי את 1 ואני מוכיח את 2. עכשיו אני עושה את זה, כאילו... עכשיו, יש גם כוחות שזה לא נכון, כן? הדבר הזה הוא לא נכון לכל הכוחות. זה לא שכל הכוחות ביקום הם משמרים. אני רק אומר, יש כוחות מסוימים שקורה להם משהו מוזר, כוחות משמרים. זה לא נכון לכל כוח. נגיד, חיכוך הוא לא כוח משמר. סתם בשביל, נגיד בחיכוך לדוגמה, אז אם לא עשיתי שום דבר זה לא עבודה, אני עושה מסלול גדול, אז יהיה לי הרבה עבודה, בסוף. אפילו אם אתה עובד נגד החיכוך לדוגמה. כן, אז בכוחות משמרים, מה שיקרה זה הנגד הזה, בכוחות משמרים אני אהיה לי קצת נגד וקצת בעד, ובסך הכל זה מתקצר. אוקיי, עכשיו אני רוצה לעשות את הכיוון ההפוך, זאת אומרת, אני מניח עכשיו את הגדרה מספר 2, זאת אומרת, אני מניח שידוע לי שעל כל מסלול סגור העבודה היא 0, ואני עכשיו רוצה להוכיח את המספר 1, את הגדרה מספר 1. ברור לכולם? אוקיי? אני מניח שעבודה על כל מסלול סגור היא 0, ואני רוצה להוכיח שיש קשר בין שני מסלולים. אז איך אני עושה את זה? אז אני עושה את זה בצורה כזאת. אני לוקח את הנקודה, בוא נקרא לזה A ו-B, אני הולך מ-A ל-B. בשני מסלולים, יש לי מסלול כחול, שחור, ויש לי מסלול כחול. אוקיי? אז המסלול השחור אני עושה עבודה שחורה, W-A-B, מקווה שזה לא מוקלט. שחורה הכוונה היא שזה פשוט של הצבע הכחול, אוקיי? אם יש לכם תנועות עם הצבעים, אז יוסי אמר לי, אתה יכול להשתמש רק בשחור ובכחול. לעומת זאת, במסלול הכחול אני עושה עבודה כחולה, W-A-B, כחול. ועכשיו אני רוצה להוכיח ש-W-A-B שחור שווה ל-W-A-B. מה עם התחשבות באנשים שיש להם רק צבע אחד בקלמר? עכשיו אני רוצה להוכיח שה-W-A-B השחור שווה ל-W-A-B. בוא נעשה ככה, את הכחול אני שם לו כובע מעל, בסדר? דקה, שנייה. אני רוצה להוכיח שעבודה על W-A-B שחור שווה ל-W-A-B הכחול שהוא ה-W-A-B עם הכובע מעל. כן. מה שאתה עושה פה זה כאמור להיות נכון לכל שתי כוחות, לכל שני מסלולים. זה מסלול כללי, אני לא... זה נקודות כלליות, אתם יודעים שיש שם נושאים כלליים. אוקיי? אני צריך להוכיח ש... אז אני לא... אם אני אוכיח... אם אני אשתמש בזה... בלי להניח שום דבר, רק בהינתן איזשהו A ו-B ואיזשהו מסלול A ו-B, אז יהיה בסדר, זה כללי מאוד. אוקיי? אוקיי, אז...
איך אני עושה את זה? אז אני עכשיו בונה איזשהו מסלול מסוים, נקרא לו מסלול גמא, והמסלול הגמא שלי הוא, אז טוב שיש לי עכשיו עוד צבע, אז כדי, אז מה, תזכרו, מה אני רוצה להוכיח? ש-W, אז המטרה היא, כן, אוקיי, בוא נכתוב. צריך להוכיח מה? ש-WAB כחול, WAB כחול, שהוא ה-AB עם הכובע, שווה ל-WAB שחור, שהוא ה-AB, שהוא ה-WAB בלי הכובע. אוקיי, זה מה שצריך להוכיח. איך אני אוכיח? ומה נתון לי? נתון לי שהעבודה על כל מסלול סגור היא אפס, אז מה אני הולך לעשות? אני עכשיו לבנות בשבילכם איזשהו מסלול ירוק שהוא המסלול הירוק. זה המסלול הירוק, הוא עושה את הדבר הבא. הוא הולך מ-A ל-B ואז הוא חוזר מ-B ל-A, אוקיי? זה נקרא מסלול גמא, אוקיי? אז יש לי פה W גמא, עבודה של המסלול גמא, שהמסלול גמא הוא כזה, הוא הולך מ-A ל-B בכיוון השחור ומ-B ל-A בכיוון הכחול. מה העבודה על המסלול גמא? אפס. למה? זה נתון. אז לפי התנאי מספר 2 זה חייב להיות 0. אז הדבר הזה חייב להיות שווה ל-0. עבודה על המסלול הירוק צריך להיות 0. מצד שני, מהו עבודה על המסלול גמא? העבודה על מסלול גמא, אני יכול להרכיב אותה משתי עבודות. מעבודה, החלק הזה, מה זה העבודה הזאת? WAB. זה בעצם WAB, אוקיי? עם כובע או בלי כובע? בלי כובע. ועוד, ועוד, איזושהי עבודה, עבודה הזאת. אוקיי? עכשיו, עבודה הזאת, אני מסמן אותה בכחול, כי זה על המסלול הכחול, אבל שימו לב, זה WBA. אוקיי? זה העבודה החולה אמנם, אבל זה לא עבודה החולה שאני רציתי. אני רציתי להוכיח ש-WB שאני WB כובע. מה שיש לי פה זה WBA כובע, שהוא בעצם העבודה החולה, אבל בכיוון ההפוך. אוקיי? בסדר? עכשיו, אז עכשיו אני אומר, זה שווה למה? WAB, אני בסדר. עכשיו אני טוען טענה. אני טוען טענה שה-WBA הכחול שווה למה? למינוס, אני טוען שזה שווה למינוס BAW כחול. וכל זה שווה ל-0. וכל זה חייב להיות שווה ל-0, אבל דקה. למה, אם אני מסתכל על העבודה הזאת, למה כאשר אני חוזר חזרה, אני מקבל את העבודה להיות מינוס? כל הכוחות במינוס. למה? כל הכוחות עובדות מפוך. אוקיי, יש לך מסלול סגור. הדלתא הארית, אבל לא. אז תחשבו מה שתהיה הגדרה. אתה יכול להיות שאתה הולך מ-A ל-B ואז מ-B ל-A. מ-A ל-B ו-B ל-A זה מסלול סגור. ואז העבודה של A ל-B ועוד העבודה של B ל-A זה 0. אוקיי? ואז מעבירים אגפים. אז מה שקורה פה זה שתזכרו את ההגדרה של עבודה. עבודה, תזכרו על I, F, I, דלתא, R, I. אוקיי? עכשיו, אם אני הולך, יש איזשהו מסלול. את המסלול אני חותך לחתיכות. אם אני הולך וחוזר חזרה, מה שקורה זה שיש לי אותם את החתיכות. רק מה? כל חתיכה וחתיכה בכיוון ההפוך. אוקיי? לכן פה ה-WBA שווה למינוס WBAB. ה-WBA שווה למינוס WAB. כי כל חתיכה וחתיכה אני חוזר חזרה אחורה. עכשיו, מתי זה נכון אבל? זה יהיה נכון אך ורק, יש פה איזשהו קאץ'. הקאץ' הוא שחייבים להניח שהכוח תלוי, לא תלוי בזמן. כי אם הכוח תלוי בזמן, או נגיד תלוי במהירות, אז אנחנו, יכול להיות שאנחנו בצרות. כי כאשר אני הולך קדימה ואחורה, הכוח אולי לא יהיה אותו כוח. אבל אז זה כבר לא כוח משמר, לא? כן, אז זאת אומרת, המשפט הזה שאנחנו מכריחים אותו, יהיה נכון אך ורק לכוחות שלא תלויים בזמן. אוקיי? כוחות לא תלויים בזמן. אז אתה יכול להגיד שכאילו כוח משמר זה כוח שלא תלוי בזמן. אנחנו, אז לכן המשפטים האלו שאנחנו מדברים על כוחות משמרים, אנחנו רוצים לדבר על כוחות משמרים שלא תלויים בזמן. כאילו שהם בשפה... אחרת, השקילות הזאת כבר לא כל כך טובה. אתם רואים שבהוכחה בעצם השתמשתי בזה שהכוח לא תלוי בזמן. אז אם הכוח לא תלוי בזמן... אז יכול להיות לך כוח משמר שהוא כן תלוי בזמן? לא, אנחנו, בוא, במסגרת הקורס הזה, אנחנו נאמר שכוחות משמרים זה כוחות שלא תלויים בזמן. בסדר, אם הכל תלוי בזמן, אנחנו לא נגדיר את זה כמשמר. כן. אני רוצה
שהוא אמר זה, אתה יכול כאילו ללכת את המסלול הכחול ואז לחזור את המסלול הכחול ואז כאילו המסלול הכחול ועוד ההפך של המסלול הכחול שווה לאפס ואז כאילו זה גם מה שהוא אמר כאילו אתה עושה מסלול סגור כמו שתעביר על החשון מביא לאפס כן, אפשר אפשר, כן כן, זה נכון אוקיי, אז מה אנחנו מוצאים, אז מה הוכחנו עכשיו? הוכחנו שהעבודה למסלול גמא היא מה? היא אפס, למה היא אפס? כי זה נתון. עכשיו הוכחנו שהעבודה למסלול גמא זה בעצם עבודה השחורה פחות עבודה כחולה וזה צריך להיות שווה לאפס. אוקיי, אז מה אני מוכיח מפה? שהעבודה השחורה צריך להיות עבודה כחולה. אוקיי? שזה עבודה עם הבר למעלה. אוקיי, אז זה משל. משל, שימו לב שאנחנו מדברים על כוחות שלא תלויים בזמן. כוחות לא תלויות בזמן. כוחות תלויים בזמן, אז אנחנו לא... זה לא כל כך עובד טוב. בסדר? אם הכוח לא תלוי בזמן, אז העבודה פתאום היא לא יכולה, היא יכולה להיות תלויה במסלול, כי היא יכולה אפילו להשתנות לאורך הזמן. כן? אז זה לא, זה לא טוב. זה לא טוב. אוקיי, בסדר. אז מה שהוכחנו פה זה ש... דיברנו כוחות משמרים, הוכחנו שכוח משמר אם הוא מקיים אחד מהתנאים. או שעבודה על כל מסלול הוא אפס, או שעבודה היא... עכשיו, כל הדברים האלו הם עדיין מאוד קשים לבדיקה. יכול לתת לכם איזשהו כוח. פה אתם צריכים לבדוק אינסוף מסלולים ואינסוף מסלולים, וגם פה אתם צריכים לבדוק את כל המסלולים הסגורים. זה לא באמת עוזר. אז עכשיו, אני עכשיו הולך לפתח איזשהו משפט מתמטי. אני לא להוכיח אותו, זה שתימדו בחדר 2. בוא נגיד, נשים את זה... מה אתה רוצה להוכיח? אני עכשיו רוצה לתת לכם איזשהו משפט מתמטי שעוזר לכם לדעת אם כוח משמר או לא משמר. אוקיי? אז אני אראה לכם את ה... אני אגיד לכם את המשפט, אבל בלי להוכיח אותו, בסדר? אז יש איזשהו משפט, אוקיי? זה נקרא משפט סטוקס, תלמדו את זה באינפי 2, שאומר שאם אני לוקח איזושהי יחידה קטנה בגודל דלתא X דלתא Y, אוקיי? העבודה על המסלול הסגור הזה, אני לוקח איזשהו מסלול סגור מאוד קטן. משפט סטוקס אומר שעבודה על המסלול האינפיניטזימלי הזה הוא נתון על ידי הביטוי הזה dfx ל-dy כפול dfy ל-dx פחות רגע, מה אני עושה? לא, עושה שטויות dfx ל-dy פחות dfy ל-dx כל זה כפול דלתא x ודלתא y זה מה שמשפט סטוקס אומר, אוקיי? זה לא, ההוכחה לא כזה מסובך, לא כל כך מסובכת. אתם פשוט צריכים לקחת את הכוחות והנקודות השונים, לחשב את עבודה, הרי זה מסלול אינפיניטזימלי, אז עבודה זה יהיה פשוט F כפול דלתא X, ואז משחקים קצת עם הגדרה של נגזרת, דקה, ומגיעים לביטוי הזה, אוקיי? זה ביטוי שניתן להוכיח. כן, מה השאלה? כן, כן, מצוין. עכשיו, מה רשמתי פה? אז מה שרשמתי פה זה גזרתי, בוא נסתכל על הביטוי הזה, יש dfx ל-dy. מה זה fx? fx זה הרכיב של כיוון x, זה קל. אבל מה זה סימון הזה המוזר, ולמה אני גוזר פה לפי y? אז הכוח בעצמו הוא יכול להיות תלוי ב-x ו-y. הסימון המוזר הזה הוא בעצם לגזור לפי רכיב מסוים. בוא ניתן לכם לדוגמה הגדרה את ההגדרה של מה זה dfx ל-dy. בואו תנסו לרשום, תנסו לנחש בעצמכם. מה זה ההגדרה של dfx ל-dy? נגזרת של המיקום בציר x ו-y. כן, כן, מה ההגדרה שלו? לפי ההגדרה שנגזרת. מה ההגדרה שלו לפי ההגדרה שנגזרת. תזכרו ש-fx, כן? fx הוא תלוי ב-x ו-y. אבל עכשיו מה אתה חלק ה-x? מה ההגדרה שנגזרת? איך מגדירים נגזרת?
מה הנגזרת לפי y? סתם, אם תהיה פונקציה, מה הנגזרת של לפי y? זה הפונקציה ב-y ועוד דלתא y, פחות הפונקציה ב-y, חלקי דלתא y. אוקיי? אותו דבר, כאשר אני קובע את x, אז יש לי x, y ועוד דלתא y, y ועוד דלתא y, פחות f של xy, כל זה חלקי דלתא y. זאת אומרת, זו הגדרה הרגילה של נגזרת, כאשר אבל אני לוקח בחשבון שהפונקציה גם תלויה ב-x. זה לא משנה. הפונקציה תלויה רק ב-x, זה שום בעיה. זה fx. ואתה כאילו מתייחס ל-x בתור קבוע. בדיוק, אני מתייחס ל-x בתור קבוע, זה נקרא נגזרת חלקית. אוקיי? זה נשמע מאוד מפחיד, בפועל זה מאוד קל, כי אתם גם יודעים לעשות נגזרות חלקיות. כל פעם שאני אומר לכם, נגיד, a כפול x, מה הנגזרת של a כפול x? זה a. רגע, ולמה לא גזרתם את a גם? לא, a זה קבוע, כן? זה הרעיון. אז זה לא מסובך, אתם יודעים לעשות את הדברים האלו. הגדרה מתמטית זה נהיה קצת מפחיד כזה. אבל שימו לב שאני עושה משהו כזה, אני לוקח את הרכיב x של הכוח וגוזר אותו לפי y פחות הנגזרת של הרכיב y של הכוח חלקי x. זה העבודה על חתיכה אינפיניטזימלית. המסלול סגור אינפיניטזימלי. עכשיו, מזה נובע, זה נקרא משפט סטוקס. משפט סטוקס. כאילו הוא לא מורכב מרכיב. לא. זה לא איזושהי פונקציה סתומה או משהו, זה לא הכוונה. זה הפונקציה fx, אנחנו מנהלים לדוגמה. תזכרי, את זוכרת את הדוגמה שהיה לנו מקודם? הרכיב x הזה הפעמיים axy. לוקח את הדבר הזה, גוזר אותו לפי y. זהו, אז ה-y כן קיים בביטוי כאילו? כן, כן. אם ה-y לא קיים בביטוי, אז יהיה 0. כן, כן. אוקיי? אבל שימי לב, זה הרכיב x, כי לכוח הוא וקטור, יש לו רכיב x ורכיב y. בואו אנחנו גוזרים לפי, אוקיי? אז זה. עכשיו, זה באופן כללי משפט סטוקס. עכשיו, מה הקשר במשפט סטוקס לכוח משמר? מתי יהיה כוח יהיה משמר? אם? אני צריך לדרוש שעבודה על כל חתיכה אינפיניטזימלית, היא תהיה אפס. נכון? לפי ההגדרה הזאת, עבודה על כל מסלול סגור, אפס. לכן עבודה על מסלול אינפיניטזימלי חייב להיות אפס, ולכן בעצם אני צריך לדרוש שהדבר הזה יהיה אפס. אוקיי? אז זה בעצם נותן לנו תנאי לכוח משמר. מהו התנאי לכוח משמר? בכל נקודה שבחר להיות שווה לאפס? בדיוק, בכל x ו-y. כוח משמר, למעשה אפשר להגיד אם ו-y, אם ורק אם. כן? אם dfx ל-dy שווה ל-dfy ל-dx. זה כוח שהוא משמר, כאשר העבודה על מסלול אינפיניטזימלי סגור הוא 0. עכשיו, מה לגבי מסלול מאוד מאוד גדול, שהוא לא אינפיניטזימלי, מה אנחנו עושים איתו? הופכים אותו לאינפיניטזימלי, זה אינטגרל. סכום של... רגע, בואו נראה, כולם איתי פה, עד פה? אוקיי? אז עבודה המסלול אינפיניטזימלי יהיה 0 אם התנאי הזה מתקיים. עכשיו, דקה. תראה, אם זה גדול אתה עדיין יכול לפרק את זה לדלתאים קטנים. בוא נראה מה עושים, עבור מספר, אם יש לי עכשיו מסלול גדול כזה, אוקיי? טוב, זה גדול מדי. בוא נעשה מסלול גדול ונעשה אותו ריבועי, בסדר? נגיד שזה המסלול שלי. זה קשור למשפט סטוקס. שוב, אני קצת, רק נותן לזה להם קצת טעימה. אם לא לגמרי, כל הנקודה הזו סגורה לגמרי, זה לא חשוב. מה שחשוב לי שתבין את הביטוי הזה. זה תנאי לכוח משמר. קצת מסביב, אני נותן לכם שאין תחושה מאיפה זה מגיע. אז אם יש לכם מסלול גדול, אז מה שאתם עושים, אתם מחלקים את המסלול הגדול להרבה מסלולים קטנים. כן, כמו כשעשו בעבודה. הרבה מסלולים קטנים. עכשיו, מה העבודה סך הכל על המסלולים הגדולים? אז שימו לב שמה שקורה, תסתכלו פה על הלוח, אל תעתיקו, תסתכלו פה על הלוח. אתם רואים שהמסלול הזה, נגיד, יש לו פה את העלייה הזאת, נכון? למסלול שליד יש לו את הירידה בדיוק שמתאימה לו. אז כולם מתקנצלים, מי לא מתקנצל? רק הדברים בחוץ. אז העבודה על המסלולים הקטנים היא שווה בעצם העבודה על המסלול הגדול. כי כל החתיכות באמצע מתקנצלות אחד בשני, אז לכן הסכום של העבודות, זה מה שאני, אם אני רוצה לעבודה על מסלול גדול, אני יכול לחתוך אותו, כאילו לפתח אותו כסכום של עבודות על הרבה מסלולים קטנים. עכשיו, את המסלולים הקטנים אני יודע לעשות אותם פה,
ולכן אם העבודה המסלולים הקטנים יהיה 0, גם העבודה המסלול הגדול יהיה 0. אוקיי? זה נקרא משפט סטוקס. שוב, זה דברים שאתם תלמדו, אני כן רציתי שיהיה לכם קצת תחושה מאיפה נובע ההגדרה הזאת המוזרה, מאיפה נובע התנאי הזה, מה אומר התנאי הזה, אוקיי? אז התנאי הזה קשור לעבודה עבור מסלול אינפיניטסימלי. אם עבודה מסלול אינפיניטסימלי יהיה 0, אז הכוח יהיה משמר. כן. אני רוצה מסלול סגור. כן. אוקיי, כן. זה חלקים אינטיפיסימיים של מסלול סגור. לא הבנתי מה השאלה. אני לא מבין ממש את הטענה שהמסלול סגור בדיוק עם חלקים אינטיפיסימיים שכולכם הם מסלול סגור. אני אומר, אני לא אומר שהמסלול הסגור הוא סכום של המסלולים אינפיניטיסימיים. אני אומר שהעבודה על המסלול הגדול שווה לסכום העבודות על כל המסלולים הקטנים. אוקיי, ומה המסלולים הקטנים? מה? ומה המסלולים הקטנים בדיוק? מה? מה המסלולים הקטנים בדיוק? זה המסלולים הקטנים, זה מה שציירתי פה. הסכום של המסלולים הקטנים, למה? כי המסלולים הקטנים מכילים בתוכם איזה שהם רכיבים, איזושהי עבודה על הירוק, אבל יש לי עבודה על הירוק ומינוס עבודה על הירוק, אז זה מתקנצל. אז אם אני לוקח את העבודה של כל המסלולים כולם ביחד, הדבר היחיד שנשאר לי זה העבודה על המסלול החיצוני. ולכן אני יכול בעצם לבטא עבודה על מסלול גדול בחוץ כסכום של עבודות על מסלולים קטנים. אבל הם גם מתקנצלים. מה? הם גם מתקנצלים. מי מתקנצל? החיצוני. לא, החיצוני אין לי. אם אני לוקח, לא, אני רוצה לקחת את הסכום של המסלולים הקטנים. אוקיי? אני לוקח הרבה מסלולים קטנים. זה המסלולים הקטנים. מה שנשאר, עכשיו אני מסתכל. אני אצא לכל וקטור, וקטור אחר שהוא מופחי לו. רגע, בוא נראה. מי מקנצל את זה? אף אחד לא מקנצל את זה. הנה, אתה יכול להגיד שכל הצלע. אני יכול לבוא שנייה על... תגיד לי, איפה? פה? למטה. זה? למטה. ימינה. זה, שהוא למעלה. לא, הוא מקנצל את זה. זה מקונצל עם זה, זה לא עובד. אז קח אותו ימין למטה. הכי ימיני למטה. זה לא משנה, בזה תצא לך שם. הכי ימני? כן. כן, נכון, נכון, בדיוק, בדיוק. אז מי שנשאר... אבל זה אפס, אז זה לא... לא, הם לא אפס. הם אפס רק כי זה במקום אחר. המסלול הקטן הזה והמסלול הקטן הזה הם במקומות שונים. אז העבודה היא שונה, זה לא נחשב. עבודות מתקנצלות רק כשזה מסלול שהוא ממש כאילו קרובים, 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 קרובים אחד לשני. המסלולים שאני ציירתי למעשה, כאילו הם משיקים אחד לשני. מה? הדלת ה-X, דלת ה-Y, כן, אבל לא ה-D, F, X, Y, Z. מה? זה אותו בלוק. זה כאילו אותו... לא, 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 לא. אם אתה זז, הכוח פה, הכוח פה, הם כוחות שונים לחלוטין. אבל הדלת ה-X, דלת ה-Y, אותו דבר הוא כולי. כן. אז זה אותו בלוק. זה כאילו אותו... זה אותו כאילו ריבוע, שזה אותו מסלול, זה קטן. כאילו אם אתה מעתיק נגיד את הוקטורים, ומהצלעות עושה כאילו וקטור וקטור, כאילו מעתיק אותם, ואז הצלעות עצמם גם הן מת לא, אין לי. כי מה שיוצא לי, כאשר אני עושה את הסכום, אני מקבל משהו כזה. כשאת אומרת לי, למה הזה למטה לא מקנצל את הזה למעלה? כי הם בקומות שונים. פה, במסלולים האינפיניטסימליים, הם מאוד קרובים אחד לשני. אז לכן הם בדיוק כמעט בדיוק באותו מקום, ולכן הם מקנצלים אחד את השני. פה, המסלולים הגדולים האלו, הם לא. עכשיו, אם אתם לא מרוצים ממני, זה בסדר, כן? אני... אנחנו נדווח עליך ליוסי. לא, זה בסדר. אפשר להתייחס, נגיד, באופן אחר, שאני חושב שזה ריבוע שהוא מתחיל מריבוע קטן, ואז הוא גדל עוד כאילו בצורה אקספוננטית, ככה לריבועים גדולים, אבל כל פעם בדלתא מאוד קטן, ואז בגלל זה שואלה... זה ריבועים כאלו, זה ריבועים הרבה ריבועים קטנים אחד ליד השני, כן. אם אתה מסתכל על מסלול סגור, זה לא בעצם אומר שדלתא וואי ודלתא איקס שווים לאפס? לא, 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 דלתא איקס ודלתא וואי זה הגודל של המסלול. הוא מסלול סגור בגודל דלתא איקס ודלתא וואי. זה משהו שהוא מוכל באיזשהו מלדן שהגודל שלו דלתא איקס ודלתא וואי. כן, כן, כן. עמנואל, אבל בסוף זה מתכנסה לעיגול הזה, מסלול מעגלי גדול נגיד. ואמרנו שכל מסלול סגור, העבודה שווה אפס. אם הכוח הוא משמר... אז כן, אז העבודה היא בסך הכל אפס. זה בדיוק הנקודה, אומר לך למה המשפט הזה נכון. כי גם במסלולים... העבודה של המסלול הגדול היא אפס, שאמרת פה? אם הכוח הוא כוח משמר, אזי מה שקורה, מה זה כוח משמר? זה שזה שווה לזה. אז העבודה על כל מסלול קטן היא אפס, ולכן העבודה גם במסלול הגדול היא אפס.
אם זה לא כוח משמר, אז סכום העבודות של האדם. אם זה לא כוח משמר, אז מה שאני בעצם עושה צריך לעשות זה לעשות אינטגרל על הדבר הזה. ואז זה כאילו הסכום של החוט החיצוני. כן. זה נותן לי, כן, האינטגרל מסלול החוץ שווה בעצם לאינטגרל על השטח של הדבר הזה. זה משפט סטור. אז שוב, נתתי לכם קצת מבוא, אולי קצת מוטיבציה למה כדאי לשרוד את אינפי 1 כדי להגיע לאינפי 2. יש שם דברים יפים, ולא לגמרי טריוויאליים, אוקיי? מה הקשר בין העבודה של מסלול קטן, ויש פה משהו, הביטוי הזה, אתם רואים, זה קשור לשטח. אתם רואים, יש לי דלתא X דלתא Y, זאת אומרת, העבודה על המסלול, כן, זה המשפט סטוקס, זאת אומרת שלי, העבודה על המסלול הוא פרופורציונלי לשטח של המסלול, של המוכל בתוך המסלול. זה החלק הלא טריוויאלי, כן? כי אני, פה אני הולך מסביב, כן? זה עבודה מסביב, הוא קשור איכשהו לשטח של החתיכה. זה הדבר הלא קריטי. אוקיי, בסדר, מצוין. אז בקיצור, עכשיו נתתי לכם דרך קלה כדי לדעת אם כוח משמר או לא משמר. זה בסופו של דבר כל הסיפור הגדול, זה מה שאתם נדרשים לדעת בשביל הקורס שלנו. קצת הרחבה, מה? ועכשיו אנחנו נתן דוגמאות. כן, אנחנו נתן דוגמאות. שוב, אבל את צריכה לעשות, תעשי את זה, כאילו זה תרגיל מאוד נחמד, לא מסובך מדי, אבל את צריכה את הכוח למעלה, יש לך פה את זה וזה, את צריכה לעשות סכום ההפרש בין הכוח פה והכוח פה, יש לך כאילו X, תעשי את זה, זה תרגיל ממש נחמד, לא מסובך מדי, פעם הייתי עושה את זה בכיתה, אבל זה, אחר כך הולכים לי לאיבוד עם האינדקסים, זה לא מעניין, זה לא כזה מעניין, אבל תרגיל חמוד. טוב, אוקיי, זהו. אז עכשיו בואו נסתכל על כמה דוגמאות, אוקיי? בואו נסתכל על הדוגמאות. אוקיי, זה מה שאני רוצה לעשות עכשיו. נסתכל על כמה כוחות ולשאול האם הכוח משמר או לא משמר. זה השאלות שלי. אוקיי, דוגמה ראשונה. F שווה ל-F0 בכיוון X. האם זה כוח קבוע, בסדר? אתם דמיינו נגיד מינוס MGY, בסדר? כוח קבוע. האם הוא משמר? למה? כל הנגזרות 0, אני אקח את רכיב X, אני גוזר אותו לפי Y, זה לא תלוי ב-Y, זה 0. אוקיי, זה קל. B, משמר. F של 0, וכאילו N, F של Y. דוגמה שנייה, F שווה לפעמיים AXY, קומה AX בריבוע. זה מה שעשינו מקודם, לא זה. איך אתה יודע? לא, אמרנו את זה כבר מקודם. כן, בסדר, אוקיי. אז בואו נסתכל, אז מה זה D, שימו לב לתרגיל הזה, הוא תרגיל טוב שתבינו מה כתוב שם. אז אני צריך DFX ל-DY. מה זה dfx ל-dy? מה זה fx בכלל? זה שני, אז אני צריך לגזור לפי y את שתי axy. הוא שווה למה? שתי x. זה שתי ax. שני ax. מעולה. ואם אני גוזר את זה? אה, זה קצת הדבר. בדיוק. עכשיו, בואו נגזור את ה... מה שאני צריך לגזור, df. מה זה, מה אני צריך לגזור עכשיו? df? ax. dfy ל-dx. מהו הרכיב y? זה ax בריבוע, אז אני צריך לגזור לפי x, לגזור לפי x את ax בריבוע. הוא שווה לפעמיים ax. עכשיו אני שואל את עצמי, האם dfx ל-dy שווה ל-dfy ל-dx? כן, משמר. אוקיי? באופן כללי, כוחות משמרים, הרכיב x והרכיב y הם לא בלתי תלויים. אוקיי? זה הרעיון. יש איזשהו קשר, קשר מסוים בין הרכיב X ורכיב Y. נגיד שפה הייתי כותב, במקום ה-X בריבוע הייתי כותב משהו אחר, זה לא היה עובד. יש לזה כאילו ש-X בריבוע זה כאילו כמו שני X. צריך את הקשר הזה, זה הקשר. אוקיי, דוגמה 3, מה שנקרא כוח חד-ממדי. איפה בא לידי ביטוי המרחקים
לא, הדלתאים, לא, אני מבחינתי, אני הוכחתי את המשפט הזה. כל הדלתאים זה היה כדי להוכיח, כביכול, כי לא באמת הוכחתי שום דבר, את המשפט הזה, שכוח הוא משמר אם התנאי הזה מתקיים. הסברתי לכם, הקשר הזה, הדבר הזה בעצם נותן לי את האינטגרל מסלול למסלולים אינפיניטזימליים, ואז ניסיתי להסביר למה גם מסלול גדול יהיה בתקף. לא, פשוט לפי ההגדרה אין פה מסלולים קטנים, זה, כי שים לב, אני לקחתי את המקדם של דלתא X דלתא Y, זה הרעיון. אוקיי, כוח חד-ממדי, מה זה כוח חד-ממדי? זה כוח, בעיקרון כוח הוא יכול להיות תלוי ב-X ו-Y, אבל זה כוח שהוא תלוי רק ב-X בכיוון X. אוקיי, זאת אומרת, יש פה שני תנאים, גם הכוח הוא בכיוון מסוים, כיוון X כובה, וגם הוא תלוי רק ב-X. ברכיב אחד כאילו? יש רק רכיב אחד, והרכיב הזה תלוי רק ב-X. זאת אומרת, כאילו, יכול להיות לו FY ב-Y כובע? ב-X כובע? לא, יש לו רק רכיב X כובע, זה לא יכול להיות פעמיים Y בכיוון X כובע. לא. בסדר, אוקיי. האם הכוח הזה הוא כוח משמר? כן. למה? כי dfx ל-dy הוא 0, כי f תלוי, רכיב x הוא תלוי רק ב-x, הוא לא תלוי ב-y, ולכן זה משמר בצורה טריוויאלית, כי הדבר הזה הוא 0. ואין לך כוח y. ואין לך רכיב בכיוון y, אז הלך עליך. כאילו לא, זה טוב. זאת אומרת, זה כוח משמר. אוקיי? זה נקרא כוח חד-ממדי. אני חושב את הדבר רק עם y, גם. אתה כרגע פורט מה התנאים להיות כוח משמר? לא, אני אתן דוגמאות של כוחות משמרים. בסדר? יש עוד דוגמה אחת, אבל לא אני אענה. אוקיי, דוגמה רביעית של כוח משמר, זה מה שנקרא כוח מרכזי. מה זה כוח מרכזי? כוח מרכזי הוא F בקורדינטות פולריות, F של R שווה ל-F של R, R כובע. זאת אומרת, הוא תמיד מצביע לכיוון מרכז, והגודל שלו תלוי רק במרחק מהמרכז. F של R, R כובע. זה נקרא כוח מרכזי. אוקיי, לדוגמה נגיד כוח... מה? זה קשור רק בתאוצה, אבל שם זה תאוצה, פה זה כוח. לדוגמה, משיכה של כדור הארץ. אם אני מניח שכדור הארץ הוא באמצע והירח מסובב מסביב, אז הכוח הכבידה, משיכה של הירח לכדור הארץ, הוא יענה לקריטריון של כוח מרכזי והוא כוח משמר. כוח מרכזי יכול להיות גם תלוי גם ב-X וגם ב-Y. לכן הוא כן תלוי ב-X ו-Y, כי שימו לב, עכשיו אנחנו נחשב את זה, זה לא טריוויאלי. זאת אומרת, כדי לבדוק אם כוח הוא כוח משמר, אי אפשר לבדוק את זה מקורדינטות פולריות. זה לא עובד, אוקיי? הדבר הזה שוכחנו רק בקורדינטות קרטזיות. אז כדי להוכיח שהכוח המרכזי הוא כוח משמר, אני חייב קודם כל להעביר את זה לקורדינטות קרטזיות. בסדר? אוקיי? ברור לכולם? אוקיי, אז בואו נעשה את זה. אוקיי, עכשיו אני רוצה להוכיח שהכוח הזה הוא כוח מרכזי, אני מוחק פה. אז מה שאני צריך לעשות, אני צריך לחלק, אני צריך לחלק את הכוח לרכיב X, לרכיב X כובע ולרכיב Y כובע. איך אני הולך לעשות את זה? אז אני הולך לעשות את זה באיזשהו טריק. הטריק עובד בצורה כזאת. מה זה R כובע? מה ההגדרה של R כובע? או אפשר, אפשר, אבל זה יסבך לנו את החיים נורא. הוקטור R חלקי ערך מוחלט שלנו? בדיוק. R כובע, R כובע הוא לא אחר אלא R וקטור חלקי R גודל. זה הגדרה של R כובע. לכן הכוח שלי, אני יכול לכתוב אותו בצורה כזאת, כ-F של R חלקי R בכיוון R וקטור. מסכימים? אוקיי, עכשיו לא מרוצה ממה שעשיתי עד עכשיו וכדי למנוע בעיות בעתיד אני עכשיו הולך לעשות את הדבר הבא, את F של R חלקי R
אני הולך לקרוא לזה G של R. הרי לא אמרתי לכם מהו F של R, רק אמרתי לכם שהוא תלוי רק ב-R. אז באותה מידה שפה היה לי F של R, כן, אני יכול לקרוא לזה G של R, זה בסדר. כאילו זה כללי. לא לקחתי שום תנאי נוסף. למה אכפת לזה ב-F של R? לא, זה היה נתון. הכוח היה F של R, R כובע. אוקיי? עכשיו, אני רוצה להכפיל ולחלק ב-R, זה מה שעשיתי למעשה. אז פה כאשר, אז קיבלתי את R והקטור, וחילקתי, אז קיבלתי F של R חלקי R, ואני רוצה לקרוא לו זה G של R. זאת אומרת, במינים אחרות, הצלחתי לבטא את הכוח הזה F של R וקטור, כן, F של R, בסדר, זה R וקטור, שווה למה? G של R כפול R כובע, R וקטור. מה? שאלה זה סימון של F של R, החוץ החדשה. אוקיי, עכשיו אני רוצה לבדוק אם הכוח משמר או לא, איך אני עושה? אני צריך לחלק לרכיבים X ו-Y. אוקיי? אז בוא נראה, מהו בעצם Fx? מהו הרכיב X של הכוח? GR cosinus. נכון, אבל אני רוצה את זה בקרטזיות. מה זה הוקטור R בקרטזיות? R, R וקטור, בקורדינטות קרטזיות, מהו R וקטור? בקורדינטות קרטזיות, מה המיקום של חלקיק? R קוסינוס תטא. X ו-Y. X, Y, בסדר? R וקטור זה X, Y. זאת אומרת, מה שכתוב פה, אז בואו נכתוב את זה שוב. אז זה שווה למה? ל-G של R כפול הוקטור X, Y, זה המיקום שלו. זה הסיבה למה לא הייתי מרוצה מ-R כובע, כי R כובע הייתי צריך בו לחלק X, Y בעצם ב-R. אוקיי? אז יש לי פה G של R כפול X, Y. אוקיי, יפה. אז עכשיו יש לי פה F של X. מהו F של X? F של X הוא מה? G של R. G של R. או G תגר X. זהו? לא, G תגר X. כפול X. כפול X. אוקיי? זה הרכיב X שלו. מהו FY? G של R כפול Y. עכשיו, שימו לב שמהו R? גודל. זה שורש X בריבוע או Y בריבוע. אוקיי? זאת אומרת, אם אני גוזר את F של X לפי Y, אני לא מקבל 0. אוקיי? כי F של X כן תלוי ב-Y דרך G. כולם איתי? כן. אוקיי? שימו לב, תזכרו שתמיד R הוא שורש של x בריבוע ועוד y בריבוע. אני צריך לגזור כאשר אני שומר את על ה-y קבוע, לא כאשר אני שומר על r קבוע. אני לא יכול לגזור את זה. אם אני אגזור את זה פה, אז זה לא טוב, אוקיי? אוקיי, אז עכשיו בואו נראה. זאת אומרת, עכשיו אני צריך מה? צריך לעשות דבר כזה. dfx ל-dy, נכון? זה מה שצריך, זה הדבר הראשון שצריך. מהו dfx ל-dy? אז זה בעצם, אני אגזרת לפי y, של מה? של g. של שורש x בריבוע ועוד y בריבוע, כן? כל זה כפול x. מסכימים? פשוט העתקתי את הביטוי הזה במפורש, אני רוצה לרשום את x ו-y, כי אני זוכר שהנגזרת החלקית ל-dy, הכוונה היא שאני שומר x קבוע. זה ההגדרה של נגזרת... אז זה x בריבוע ועוד y. רגע, דקה, שנייה. אז יש לי פה, x מבחינתי הוא קבוע, אז יש לי פונקציה של שורש של x בריבוע ועוד y. אז קודם כל את ה-x אני יכול להוציא החוצה, אתם מסכימים. זה פשוט מקדם, לא מעניין אותי, לא מפריע. עכשיו יש לי את הנגזרת של g של שורש x בריבוע ועוד y בריבוע. איך אני עושה את זה? מה? 2y, y, y. לא. x בריבוע ועוד y. מה אני צריך לגזור פה? y זה g. זה g. לא. יש לי G של שורש X בריבוע ועוד Y בריבוע. מה אני פונקציה? צריך לגזור את G. או, קודם כל לגזור את G. בסדר? קודם כל לגזור את G. יש לכם G של כל מיני. אז קודם כל תגזרו את G. אז קודם כל זה G פריים של שורש X בריבוע ועוד Y בריבוע. כפול מה? עכשיו אני אגזר את הפנימית. אז אני אגזר את הפנימית. זה שתי שורש X בריבוע ועוד Y בריבוע כפול שתי Y. תודה. אוקיי? זה dfx ל-dy. עכשיו,
עכשיו, בואו נחשב את dfy ל-dx. מהו dfy ל-dx? זה נגזרת לפי x של מה? מה רכיב y של הכוח? זה gr, כן? זה g של שורש של x בריבוע ועוד y בריבוע, כל זה כפול y. עכשיו אני גוזר אבל לפי x, אז אני יכול להוציא החוצה את ה-y, ואני מקבל y כפול g prime של שורש x בריבוע ועוד y בריבוע, כפול הנגזרת של הדבר הזה לפי מה? לפי y. של השורש לפי x. לפי x, אני גוזר לפי x, אז יש לי פעמיים x חלקי שורש x בריבוע ועוד y בריבוע. ואז אני רואה שאני קיבלתי אותו דבר, dfx שווה ל-y שווה ל-dfy ל-dx. כל הכבוד, אימנואל. מה? שכבת שם שתיים. זאת אומרת, מה הוכחתי? שכוח מרכזי הוא כוח? כוח מרכזי הוא כוח? כוח משמר. אוקיי, עכשיו שאלות. בגלל שהנגזרת היא לינארית, אז נכון לומר שגם השקול של כמה קודם משמרים הוא גם משמר? כן. מה שעשית בשתי ההגלות הזמנית? פה? מה שם את השאלה? F של R, שזה הכוח המרכזי. כתבתי לי פה, שווה ל-G של R בכיוון R וקטור. ואז הפרעתי לרכיב X ו-Y, רשמתי את הוקטור X כ-XY, ואז היה לי את הרכיב x שהוא בעצם g של r כפול x, אותו גזרתי לפי y, והרכיב y שהוא g של r כפול y, ואותו גזרתי לפי x. למה אפשר להגיד ש-r זה המיקום, r זה xy. הוקטור הוא r, זה xy, זה וקטור y. כן. לא הבנו. נכון, זה אמור להיות הפונקציה כפול x. עכשיו למעלה אתה לא גוזר לפי x, אתה גוזר לפי y, אז x אמור להישאר. נכון, טוב. לא ראיתי. אוקיי, עכשיו יש פה נקודה קצת בעייתית. שימו לב למה שעשיתי פה, אוקיי? למה בערך אתה רוצים שתי y חלקי 2 שורש בסוף? מה? את הדבר הזה? זה הנגזרת הפנימית. זה לא בערך הנגזרת. מה? זה לא בערך הנגזרת הפנימית. הנגזרת הפנימית של שורש, אני צריך לגזור שורש של x בריבוע ועוד y בריבוע. שזה 1 חלקי פעמיים השורש כפול הנגזרת הפנימית שזה 2 y. למה אתה רוצה כבר לגזור את זה? כי זה פונקציה של פונקציה. בסדר? עכשיו, שימו לב, זאת נקודה למחשבה, היא נכונה, אבל שימו לב לנקודה הזאת. תחשבו לפני שאתם עונים. כאשר אני רושם פה G פריים, האם הכוונה היא נגזרת לפי X? מה זה G פריים? פה, כתבתי G פריים. G פריים, G טאג. אבל מה זה? לא, לא. זה G פריים של X בריבוע ועוד Y בריבוע. G הוא פונקציה של R, כן? אז לכן אני רושם, זה G של X שורש X בריבוע ועוד Y בריבוע. האם אני גוזר פה לפי X או לפי Y או בכלל לא? נכון. זה לא משנה, זה לא המסקנה שלנו עליה. זה לא משנה שזה אותו דבר. בדיוק. הנגזרת שאני רושם פה זה הנגזרת של הפונקציה עם הפרמטר שלו. הפרמטר שלו הוא R, אוקיי? אז אני גוזר את הפונקציה G לפי הפרמטר R. אוקיי? תזכרו, זה קשור למה זה פונקציה של... נגזרת של פונקציה של פונקציה, כן? תזכרו ש... תדמיינו את המצב שיש לכם F של G של X, אוקיי? אז זה שווה למה? זה שווה ל-f פריים של g של x כפול g פריים של x. כאשר אתם גוזרים את הפונקציה f, אתם גוזרים אותה לפי הפרמטר שלה. זאת פונקציה שיש לה רק פרמטר אחד, שהוא r. לכן כאשר אני גוזר פה, אני גוזר את g לפי הפרמטר שלו. הפרמטר שלו הוא r, אני גוזר אותו לפי r. אם g זה נגיד 1 חלקי r, אז נגזר זה יהיה מינוס 1 חלקי r בריבוע.
אנחנו לא גוזרים לפי ה-X, אוקיי? R הוא אמנם תלוי ב-X, זה כל הסיפור של פונקציה של פונקציה, אבל כאשר אתם עושים את הנגזרת הראשונה, ולמה זה כל כך חשוב לי? כי כדי שהשורה הזאת תהיה שווה השורה הזאת, חייבים לומר שהנגזרת הזאת והנגזרת הזאת הם אותה נגזרת. והתשובה היא כן, זה אותה נגזרת, כי בשני המקרים אני גוזר את G לפי הפרמטר שלו, שהוא R, שהוא לא יודע אם זה X או Y, מבחינתו זה R. זה אומר שזה שווה ל-1? לא, זה אומר שהוא נגזרת של G, זה תלוי מהו G, כן? אם נגיד G של R, נגיד ש-G של R שווה ל-1 חלקי R, כן? אז G פריים של R זה יהיה מינוס 1 חלקי R בריבוע. כאשר במקום R אני יכול אחר כך להציב את שורש X בריבוע עוד פעם בריבוע, אבל אני לא גוזר אותו לפי X. G הוא לא יודע מהו X. מה שכתוב פה זה ש-G, יש לי G של R של X ו-Y. אבל הנגזרת של G היא לפי R, לא לפי X ו-Y. ולכן אני לא רושם פה נגזרת חלקית. אבל זה פה לא נגזרת חלקית, נגזרת. למה? כי G תלוי רק ב-R. R אמנם תלוי ב-X ו-Y, אז אני יכול, אם אני רוצה לגזור נגזרת חלקית, אבל פה מה שרשמתי, זו לא הכוונה. הכוונה הייתה פה לנגזרת של הפונקציה עצמה G. ולכן מה שמופיע בשורה הראשונה שווה למה שמופיע בשורה השנייה, ולכן הכוח הוא משמר. אוקיי? אז חשוב לשים לב לכל הדברים הדקים האלה. בסדר? אוקיי, עוד שאלות? לא. אוקיי, בסדר. אז עוד שתי דקות, אנחנו מסיימים. מה ש... כן. נושא אחרון. לגבי... עכשיו, כל מה שדיברנו עד עכשיו, לגבי כוחות משמרים, זה כוחות משמרים מדו-ממד. שאלה שאפשר לשאול זה מתי כוח יהיה משמר, אם יש לי כוח בתלת-ממד. מתי יהיה כוח משמר? אז התשובה היא, כוח יהיה משמר אם יתקיימו כל התנאים האלו. זאת אומרת, כמו שאמרנו, dfx ל-dy שווה ל-dfy ל-dx, אני צריך גם כן לקיים ש-dfz, לדוגמה, dfz ל-dx, יהיה שווה ל-dfx ל-dz, וגם הקומבינציה השלישית, dfy ל-dz, יהיה שווה ל-dfz ל-dy. זה בתלת ממד. אם אתה רוצה לבדוק שכוח הוא כוח משמר בתלת ממד, דקה, אז צריך לבדוק את כל השלוש אופציות האלה. אם השלוש אופציות האלה מתקיימות, אז יהיה לך כוח משמר בתלת ממד. אני רק רוצה לומר ש... כמו שהוכחנו בדו-ממד שכוח מרכזי הוא כוח משמר, גם כוח מרכזי בתלת-ממד יהיה כוח משמר, הפיתוח הוא בעצם אותו פיתוח. הרי זה לא משנה, נכון? מה זה משנה אם זה שורש X בריבוע או בריבוע זאתה? כן, זה שאלה. אחרי זה היה נורא משעמם. נורא משעמם. כן, מה זה? נורא משעמם. יש לי גם בעין ממדים, אז עדיין כוח מרכזי יהיה... כן, כן. כוח מרכזי הוא תמיד כוח. אוקיי, אז יש סיכום. אז יש סיכום, דיברנו על משפט עבודה אנרגיה. בסדר? שימו לב, בתרגיל הבית, אני מבקש מכם לפתור את התרגיל הבית לפי משפט עבודה אנרגיה. זה קשור לחוק שימור האנרגיה, אבל תראה, עוד השתמשנו במושג הזה. איזה עוד מושג לא פגשנו בכל הסיפור הזה עד עכשיו? אנרגיה פוטנציאלית, בדיוק. אז מה שאנחנו נעשה שבוע הבא, אנחנו נדבר על אנרגיה פוטנציאלית, ונדבר על כך שכאשר כוח משמר, אז נוח להכניס את המושג של אנרגיה פוטנציאלית ולדבר על שימור אנרגיה וכו'. אבל כרגע בינתיים אתם כאילו עוד... יש פה איזשהו קשר קצת חסר. מצד אחד דיברנו על משפט עבודה אנרגיה, מצד שני דיברנו על כוחות משמרים, עוד לא ממש חיברנו ביניהם. בסדר, החיבור ביניהם, בין המושג של משפט עבודה אנרגיה לבין כוח משמר, זה יהיה דרך משפט שימור אנרגיה שיחבר את הנושאים ביחד. זה מה שיהיה שבוע הבא. יאללה. אז הטיפול יתחיל ב-8. אני לא יודע.